בוקר טוב חברים, אני רואה שכבר נכנסו מספר יפה של אנשים. עוד 3 דקות אנחנו מתחילים את הוובינר. אני רק רוצה לדעת אם אתם שומעים אותי, אז אם תוכלו רק להרים את היד או לכתוב לי. יופי. שומעים? כן. תודה רבה. יופי. אנחנו נחכה כמה דקות. שרון, בוקר מדהים, גם לכם בוקר מדהים. אני לא יודעת למה אני לא רואה את השמות של מי שכותב לי את זה. תכף נראה. באמת בוקר מדהים. אורן. תודה אורן. אחלה. רגע, אני פותחת את זה שאני אראה אתכם. אבי, תודה לך, שומעים? מצוין. טוב, אנחנו עוד מעט נתחיל. רק נמתין קצת שואלים אם תהיה הקלטה. כן, תהיה הקלטה. לוובינרים, לא לכל הוובינרים יוצא הקלטה, אבל לזאת תהיה. אז אני מתארגנת פה, כדי שאנחנו נוכל להתחיל לזוז. יש לנו עוד 2 דקות, ניתן לאחרונים להיכנס. אורן רושם פה, אני עוקב אחריו כבר חצי שנה. יופי, אני שמחה אורן, ועוד מעט תלמד דברים מאוד מעניינים וחשובים. עוד רגע, אני רואה שעוד נכנסים, נהדר. אני באמת ממליצה להכין לעצמכם מחברת עם כלי כתיבה. רצוי לסגור דפדפנים בפייסבוק, כל דבר שיכול להכביד קצת על המחשב שלכם. יהיה פה וובינר עמוס במידע, שכדאי באמת ליהנות ממנו. הנה אני רואה שעוד נכנסים, ברוכים הבאים לוובינר. עוד מספר דקות אנחנו מתחילים. אני מביא לי כוס של מים, אני ממליצה לכם גם, ואנחנו כבר מתחילים. אני רואה שנכנסים עוד אנשים. יופי, נהדר. תתרווחו. שוב, קחו לכם מחברת, כלי כתיבה, יהיה הרבה מה לכתוב. בוובינר תגיע אליכם הקלטה, והיא תהיה ממש זמן מאוד מוגבל באינטרנט, כדי שאתם תוכלו לצפות בשוב. וזהו, אני פשוט ממתינה, כי אני רואה שכל הזמן נכנסים אנשים. בסביבות 150 נרשמים. מי שעכשיו נכנס, הייתי רוצה לדעת אם הוא שומע, רק שיכתוב לי, או שיסמס לי, או שיסמס, אפשר להרים את היד. רועי שומע, אורן שומע. תנו לי קצת ככה אינדיקציה אם הכל בסדר. ליאורה שומעת, יופי, נהדר. טוב, אז אנחנו מתחילים. אני אסמן פה משהו כדי שאני לא אשכח אחרי זה לתת לכם. נהדר.
אוקיי. אז בוקר טוב לכולם. זה הזמן באמת אמרתי להכין מחברת, לכתיבה, יש הרבה אינפורמציה לכתוב. שוב אני ממליצה לסגור דפדפנים, פייסבוק, סקייפ, כל מה שיכול להכביד על המחשב כדי שיעבור לכם בכיף ההדרכה. זהו, בואו נתחיל. יש לכם פה אפשרות להשתמש במערכת הוובינר, קצת אינפורמציה עליה, יש לכם אפשרות להרים יד, להצבעה, אם אתם רוצים איזשהו משהו, יש לכם בסימן של היד. בדרך כלל נשאיר את הנושא הזה, את כל השאלות לסוף, ואז אני אענה על כולם, אני לא אעזוב את הוובינר עד שאני מסיימת לענות לכל השאלות. חלון להקלדת שאלות הוא כאן, יש לכם question, ואז אתם מקלידים, שמים את הסמן ומקלידים את השאלות. שוב, הרמת יד וחלון להקלדת שאלות. אז קודם כל, נעים מאוד, אני שרון בן שבת, מומחית לשיווק ופרסום עסקים בפייסבוק. למי שעוד לא מכיר את הסיפור שלי, אני הגעתי לנושא השיווק אחרי קריירה מאוד מוצלחת בענף הנדל"ן, שנקטעה בפתאומיות, ככה אני אספר לכם בקצרה, כי הרבה כבר מכירים. היא נקטעה לצערי בפתאומיות. ערב אחד אחרי שחזרתי מהעבודה, פשוט פתחתי את הדלת של המכונית והחלטתי לזוז, נתקעתי, הרגשתי כאב חד מאוד, ומאז החיים שלי השתנו לחלוטין. מסתבר שהייתה לי פריצת דיסק רצינית, וניסיתי במשך שנה שלמה להימנע מניתוח. עד שהגעתי לאישה מאוד אסרטיבית ואימא לבנות קטנות, להיות עם 100% נכות. והייתה לי הרבה ברירה ועשיתי את הניתוח, ברור שלוקח זמן של שיקום, חשבתי שגמרתי עם זה, אבל המציאות הייתה בי שוב, לצערי הזדקקתי לניתוח שני מסובך יותר עם קידועים. אני חושבת שמיותר לציין שאני והמשפחה שלי, שזה 3 בנות קטנות ובאמת בעל מדהים, סבלו אותי וגם סבלו ממני עקב כל הכאבים והקטע הנפשי. הכנסה שלמה התפוגגה לה, ואז אני החלטתי שלא משנה מה תפן לי הגורל, גם אם אני אצטרך להישאר במיטה, אני אוכל להכניס כסף הביתה ולהתפרנס בכבוד. והחלטתי ללמוד על בוריות, נושא השיווק, באמת בעלויות מטורפות אפשר להגיד. עם המנטורים, לדעתי, הטובים ביותר בארץ ובעולם. תוך כדי לימוד ועבודה אני הבנתי כמה חשוב ליצור מספר תזרימי שיווק, שימשכו לקוחות לעסק, ולא להתבסס ולהסתמך בעצם רק על מקור אחד. בעקבות זה למדתי שיטות שיווק נוספות כדי לבנות את הביטחון בעסק שלי. אני כמובן עוד מעט אחשוף בפניכם, אומרים לי שאני נשמעת עכשיו פחות טוב, רגע, עכשיו יותר טוב? אני עוצרת כדי לדעת אם שומעים אותי עכשיו יותר טוב. אבי, עכשיו יותר טוב? תודיע לי. יותר טוב, איילת, אילת, איילת, משה, שומעים חלש מאוד. רגע, עכשיו יותר טוב? זה על המקסימום. יופי, תודה. משה, תודה אבי. בסדר, עשיתי את זה על המקסימום. אז סיפרתי שבאמת, שרון אומרת עכשיו מעולה, אומרת, אוקיי, תודה. בכל מקרה, הרעיון הוא כזה, אני באמת ממליצה, כמו שאורן ממליץ, להגביר את הרמקולים גם אצלכם, כדי שיהיה לכם יותר קל. בכל מקרה, המצב היה בחירה. רציתי לדאוג לכמה שיותר, הבנתי שגם מהמיטה אני צריכה לעשות, אומרים, הכנסה, ויהי מה. תוך כדי לימוד ועבודה הבנתי שבאמת אמרנו, חשוב ליצור מספר תזרימים של שיווק שימשכו לקוחות לעסק, ולא להסתמך על בסיס של מקור אחד. ובעקבות השיטות שיווק האלה, בעצם בניתי את הביטחון בעסק שלי. וכמובן שאני עוד מעט אחשוף לפניכם את השיטה היעילה ביותר כרגע בפייסבוק, אבל חשוב לי לציין שהרבה דברים השתנו בשנים האחרונות באינטרנט. אני בדרך כלל מספרת את זה בתחילת כל וובינר, כי הדברים הם מוכחים ונכונים. הרבה בעלי עסקים שהיו רגילים לפרסם את העסק שלהם בעלויות מאוד נמוכות, מתקשים היום עם מחירי הפרסום שהתייקרו. בגוגל היום אני יודעת שהקליקים הם מאוד יקרים, לעתים 10, 15 ואפילו 20 שקלים לקליק אחד. תחשבו, מישהו רואה את המודעה, מקליק פעם אחת, אפילו עוד לא רכש או לא נעשה לקוח, הוא רק מקליק וכבר אתם משלמים סכומים אסטרונומיים.
תכפילו את זה ב100 קליקים ביום, תראו על איזה כמות עצומה של כסף מדובר. והרבה עסקים באמת לא יכולים לעמוד בזה. אז הם הפסיקו לפרסם, ויש לזה השלכות. הרבה אנשים מנסים להחליף את גוגל בפייסבוק, שבאמת הפך שחקן גדול וחזק. האנשים בארץ לבד פה, כן, אנחנו קרובים ל7 מיליון, אם לא קצת יותר, יש פה בסביבות 4 מיליון שגולשים רק בפייסבוק מהארץ הקטנה שלנו, זאת כמות עצומה של גולשים. קחו בחשבון את האייפונים והמחשבים, כל הניידים, כל היום למעשה אנחנו מחוברים. תמיד שמעתי שפייסבוק באמת הוא השחקן הראשי, וניתן למשוך דרכו לקוחות בחינם, זה באמת היה נכון לפני הרבה שנים. אבל הבעלים של פייסבוק, אדון צוקרברג, החליט לשנות את חוקי המשחק, והוא פיתח ממשק פרסום בתשלום. פייסבוק, כמו כל חברה אחרת, בעצם רוצה להרוויח כסף. אז היא הפחיתה את האפקטיביות של הדפים העסקיים. לדוגמה, אם לפני שנה וחצי קיבלנו עשרות של תגובות, מאחר וכל סטטוס נחשף לכל האוהדים שלנו, אז עד לפני מספר חודשים, אם למשל היה לנו 1,000 אוהדים, אז הוא נחשף, הם הורידו את האפקטיביות של החשיפה לבין 12 ל-16%, שזה בעצם מתוך 1,000 אוהדים, 120-160 אנשים שכל נחשפו לאותו פוסט שכתבתם וטרחתם וישבתם כל כך הרבה עליו. אם יש לכם 100 אוהדים, אז מדובר על 12-16 אנשים. הקטע הוא שהיום זה אפילו ירד יותר, מדובר על בין 3-5%, שאם יש לך 1,000 אוהדים, אז בין 30 ל-50 אנשים בכלל נחשפים לפוסט הזה. הרעיון שלהם הוא בעצם שנשלם עבור פרסום העסק שלנו, ופחות נשתמש בשיווק הוויראלי. אני רציתי רגע לעבור אתכם על עוד משהו לפני. טוב, אז קודם כל, ההתמחות שלי, כמו שאתם יודעים, זה בבניית משפחי שיווק, כל התשתית שמתמחה ספציפית בהבאת לקוחות, בקמפיינים ממוקדים מדויקים שמושכים לקוחות מאוד רלוונטיים, ומה שחשוב, הם מנתים ומסננים את הלקוחות הלא מתאימים. במשך הוובינר הזה אתם בעצם תבינו כמה זה חוסך לכם בכסף. אני קוראת לזה חלון הזדמנויות. אנחנו למדנו שפייסבוק משתנה כל כמה זמן, ממש לדעתי בדחיפות די גדולה, והוא לא יישאר הרבה זמן ככה. זה בדיוק כמו שגוגל היו לפני כמה שנים, המחירים היו מאוד מאוד מגוחכים, מאוד מצחיקים, מאוד נמוכים, התחלנו להרשות לעצמנו, היום המחירים בגוגל בשמיים יחסית. כרגע יש את חלון ההזדמנויות הזה עם פייסבוק, אנחנו לדעתי צריכים ליהנות מהאפשרויות האלה שהממשק מאפשר לנו, חוץ מהמחירים הטובים, יש לנו אפשרות, בעצם הממשק עצמו, אני רוצה להסביר משהו, הממשק עצמו מאפשר לנו לפלח בצורה כל כך יעילה ולהגיע ספציפית לאנשים שאנחנו זקוקים, שזה בעצמו מוריד עלויות, אבל בלי קשר המחירים הם מאוד מצחיקים, הם חצי שקל, 80 אגורות לקליק, שקל, 2, זה פחות או יותר אמת המידה. כמובן שהמחירים הנמוכים הם למי שיודע לעבוד נכון. מה שאתם תראו כאן זה בעצם כל מיני תוצאות וכל מיני מהלכים שיווקיים שהטמעתי אותם ללקוחות בדיוק כמוכם בתוך משפחי השיווק שבניתי להם, בתוך אותה תשתית. בלעדי אותה תשתית זה לא היה ניתן בעצם לקבל תוצאות מהמהלכים האלה. חשוב לי שתבינו שהתוצאות גם שתראו כאן היום הן לא יוצאות דופן בכלל. וגם אתם יכולים לקבל אותם בדיוק בעסק שלכם. אין פה משהו שהוא אופוס פוקוס, אין פה משהו מיוחד במינו, ממש לא. אוקיי. אז דיברנו שיש מעל 4 מיליון, והבנו שיש פה המון המון כסף, צריך לדעת איך לעשות נכון, איך לעבוד נכון עם השיטה, מאחר וזה אתר חברתי, ולא אתר כמו יד שנייה, ולא אתר מכירתי, צריך לדעת את השיטה הנכונה לעבוד. אז בעצם היום אנחנו קוראים, אני החלטתי לקרוא לוובינר הזה, איך להגדיל את ההכנסות גם בתקופות מאתגרות, במינימום תקציב, בעזרת מערכת שיווק על טייס אוטומטי. אנחנו עברנו תקופה מאוד קשה, היינו במצב של מלחמה לכל דבר. ברור שאנחנו לא, אני נמצאת בדיוק על קו ה-40 קילומטר, אני גרה במסקרדפיה, אנחנו הרגשנו את זה טוב טוב, יש לנו פה את המטוסים, שחולפים לידינו כל הזמן, אז היינו די בקו האש.
ובכל זאת המשכתי לעבוד כמה שרק אפשר בתוך הממ"ד עם הילדים. ובאמת, גם נפשית וגם מכל וריאציה שאני מסתכלת עליה, עברנו תקופה מאוד קשה, וכרגע אנחנו לדעתי עדיין בתקופה מאוד מאתגרת, ולכן החלטתי לעשות את הוובינר הזה. עבר חודשיים מאז הוובינר הקודם, וכן יהיו פה דברים מסוימים שאני אחזור עליהם, כי הם מאוד מאוד חשובים. ואנחנו באמת נראה פה איך אנחנו מגדילים את ההכנסות, גם בתקופות כאלה, וכמה שפחות כספים, אז במערכת שיווקית שהיא בעצם על טייס אוטומטית, שיאפשר לנו לעבוד בעצם בעסק שלנו, ולא לשבת כל היום על המחשב ולנסות לשווק את העסק. אז מה נראה בוובינר? אנחנו נראה נוסחה שהיא מוכחת עם תוצאות תכלס, אתם ממש תראו את זה שחור על גבי לבן. דברים שהתקבלו בעת מלחמת צוק איתן, ממש עכשיו, של בעלי עסקים בדיוק כמוכם. אתם תלמדו איך להגדיל וליצור בעצם רשימת תפוצה שלכם במינימום זמן, ואיך להגיע למאות לקוחות פוטנציאליים במינימום של תקציב. אוקיי. אז רק רגע, אני רוצה לראות שאני עוברת אתכם נכון, לפי הסדר, סידרתי לי פה את הרשימה. מהי בעצם תשתית שיווקית ולמה צריך אותה? אתם, כבעלי עסקים מרגישים שהעסק שלכם לא מכניס מספיק לקוחות והכנסות. אין ספק שמשהו במה שאתם עושים, מבחינה שיווקית, לא עובד נכון. העובדה שלחלק מהאנשים זה עובד טוב. הם מרוויחים הרבה מאוד כסף, הם מקבלים הרבה מאוד פניות מאוד מאוד רלוונטיות. אז פשוט משהו במהלכים שאתם עושים, אני לא אומרת שאתם לא יושבים ושוקדים ולומדים ומוציאים כספים, אני יודעת שכן. אבל אין ספק שבמהלכים שאתם עושים הם פשוט לא נכונים. ואנחנו נעבור על זה עכשיו. אנחנו בעצם, מה שאני רוצה, אז אני אנסה לעבור אחורה דקה, אני רוצה שתחשבו על הבית שלכם. אני הסברתי את זה גם בוובינר הקודם. הרי כדי לבנות את הבית שלנו שהוא יעמוד איתן, הרי ברור לנו שאנחנו צריכים ליצור איזושהי תשתית שהיא מושלמת, לבנות יסודות חזקים. כולנו מודעים לזה. אף אחד לא בונה בית עם יסודות ראויים, מאחר הוא יקרוס, וזה עובדה. רק אחרי שהכל יהיה, שהיסודות יהיו בנויים בצורה נכונה, אנחנו נדאג לפנים שלו. נדאג לאבזור, לחלוקה לחדרים, לצביעה, לריהוט. אותו דבר עם העסק שלנו, אין שום שוני בעסק שלנו. כדי שהעסק יעבוד נכון, וישווק נכון, ויגיעו אליו לקוחות, וכמובן הכנסות, הוא זקוק לתשתית שיווקית איתנה. תחילה אנחנו צריכים לבנות את היסודות של העסק עליו הוא יישען, כזה שבעצם יחזיק מעמד לשנים, וחשוב שהוא יפעל בצורה שיטתית, שתשרת את העסק ואותנו, ותכניס לו לקוחות רלוונטיים, שימו לב למילה רלוונטיים, אני מדגישה אותה, למוצר על בסיס אוטומטי. כמובן, לאחר שהתשתית הזאת קיימת, ניתן, אני קוראת לזה לדאוג לריהוט כביכול, כן? ליצור קמפיינים, מודעות, פרסומים למיניהם. אני מכניסה אסטרטגיות, מהלכים שיווקיים שעוד מעט תראו כמה מהם. זה בעצם השלב הבא אחרי הקמת התשתית. הוא לא יכול להפיק תוצאות בלעדיה. זו הסיבה שהרבה פעמים אני שומעת אתכם, שאתם מספרים לי שאתם מתוסכלים, ומרגישים שהמודעות או הפוסטים שאתם יושבים ועומלים עליהם, לא מביאים את הקליקים שבעצם ממירים את הגולש להפוך ללקוח. אוקיי? ואז בעצם אתם לא מצליחים ליצור קהילה של לקוחות פוטנציאליים עבורכם. יש אפילו אנשים שמרחיקים לכת ואומרים לי, שרון, אנחנו חושבים שהעסק שלנו שונה ופייסבוק לא עובד בשבילנו. ברור לכם שהדברים האלה הם לא נכונים, הם לא מדויקים, ובואו נעבור רגע על השלבים. אז יש 6 שלבים ליצירת תשתית שיווקית להבאת לקוחות מפייסבוק. הראשון זה הלקוח, שלב הראשון זה מי הוא בעצם אותו לקוח אידיאלי. אני רוצה להסביר שזה, מה שרשמתי פה זה לא מדויק, ואני מתנצלת. 6 השלבים ליצירת תשתית שיווקית להבאת לקוחות היא לאו דווקא מפייסבוק. אני בפעם הבאה אתקן את זה. אני רוצה שתבינו שגם אם יש לכם באופליין, זאת אומרת מחוץ לאינטרנט עסק, ואתם רוצים ליצור תשתית שיווקית, עדיין
6 השלבים האלה הם נכונים מאוד. גם אם יש לכם איזושהי חנות שכונתית, אם יש לכם איזשהו עסק בבית, אם יש לכם עסק גדול שהוא פיזי, וזה לא קשור בכלל אם הוא באינטרנט, אם הוא בגוגל, אם הוא בפייסבוק. 6 השלבים האלה הם יצירת תשתית שיווקית לכל דבר. אז בעצם אנחנו צריכים לדעת בשלב הראשון למי אנחנו בעצם פונים, מי אותו לקוח אידיאלי בשבילנו. ותתפלאו, אבל אתם יכולים ממש לבחור את הלקוח, ותכף אנחנו נסביר למה זה כל כך חשוב. אנחנו נדבר גם על השוק, על הנישה, שזה בעצם המתחרים שלכם. השלב השני זה מסר שיווקי. אנחנו נדבר איך אפשר למשוך את אותו לקוח שזקוק בדיוק למוצר או השירות שלנו. השלב השלישי זה שוחד אתי, זה למעשה איזושהי מתנה. אנחנו נדאג לדעת מהי אותה מתנה שתגרום לגולש להפוך מרצונו, שימו לב, מבלי שנרדוף אחריו, ללקוח פוטנציאלי שלנו. השלב הרביעי זה דף נחיתה. הוא נועד למטרה אחת, ועליה גם אני אסביר בהמשך, נפרט. השלב החמישי זה דיבור, לקוחות פוטנציאליים, והפיכה שלכם למעשה כבעלי עסקים למובילי דעת קהל. מה זאת אומרת? באותה קהילה שמתאימה לכם, שזקוקה לשירותים שלכם, אתם הופכים לאוטוריטה בתחומכם. זה מוביל להרבה מאוד דברים טובים על אחרי זה, ואני לא נכנסת לזה כעת. אני אעשה על זה ספציפית וובינר בפני עצמו. והשלב השישי הוא דף המחירה. לא בכל עסק אני ממליצה לשים דף מחירה, זה מאוד מאוד תלוי בסוג העסק. אוקיי? אז בואו ניכנס לצלול פנימה לשלב הראשון. אנחנו מתחילים מההתחלה. למי אנחנו משווקים את המוצר שלנו? אז אנחנו לא משווקים את המוצר שלנו לכולם, כי בדרך כלל אומרים לי, מה זאת אומרת? אני שואלת, למי אתה משווק? אומר לי, לכולם. כל מי שרוצה את זה, יאללה, קדימה. אז זהו, זה לא נכון, זה לא מדויק. אנחנו לא משווקים לכולם. אנחנו משווקים לאנשים שאנחנו יכולים לפתור להם איזושהי בעיה. נורא תלוי במוצר או בשירות שלנו. אנחנו גם לא רוצים לשווק לכולם. אנחנו רוצים את האנשים שיהיה לנו נוח לעבוד איתם, שאנחנו נקום בבוקר בחיוך, נפתח את היום בכיף, ולא שנסתכל כל פעם בטלפון שהוא מצלצל, בהרגשה לא נעימה, שאחרי זה אנחנו יודעים שזה מישהו שמטריח אותנו ומציק לנו, ולא נעים לנו לעבוד איתו. אז זה גם קטע חשוב, תתפלאו. וכמובן אנחנו משווקים למי שבעצם אנחנו מקבלים ממנו הכי הרבה כסף. זה נשמע תמוה, אבל אתם תבינו את זה בהמשך. נורא חשוב לדעת מי הוא אותו קהל יעד, ואנחנו עושים את זה בעזרת שאלות מנחות. אנחנו ממש מדמיינים, ככה אני מעדיפה לעשות את זה, ככה באמת המשווקים הגדולים מסבירים, שתדמיינו את אותו לקוח, אם יש לכם כבר לקוחות, תדמיינו לקוח שנעים לכם וטוב לכם היה לעבוד איתו, ותארזו בתוכו את מירב הדברים של רוב הלקוחות שמתאימים לכם. מה זאת אומרת? ממש תדמיינו מישהו יושב לידכם, תנו לו שם, תנו לו גיל, גיל כמובן שמתאים לאותו מוצר או שירות שאתם מוכרים, מהמין שלו, לעתים יש דברים שמתייחסים רק לנשים, לעתים יש מוצרים שמתייחסים רק לגברים או לילדים, מה האזור הגיאוגרפי שלו, אם מדובר על איזושהי חנות שהיא שכונתית, ואנחנו מדברים על משהו שהוא מאוד מאוד ספציפי, אז אנחנו צריכים שזה לא יהיה ארצי, אלא שזה יהיה מאוד ממוקד. האם הם רווקים, האם הם נשואים, מאוד מאוד תלוי בסוג העסק שלנו. אנחנו ממש מורידים שכבה, ומתחילים לתת אינפורמציה מיהו הקהל שלנו. שוב אני אומרת, דמיינו אותו, זה מאוד עוזר. אם נוח לכם לעבוד עם נשים, למרות שאתם פונים לשני הקהלים, דמיינו קודם כל אישה, או ההפך. חשוב שתיקחו דף ועט ותכתבו את התיאור שלו. למה הוא הגיע אליכם? מה הכאב שלו? מה הבעיה שלו שאתם יכולים לפתור לו? לא, או לא. אם אתם עוסקים בענף הדיאטות, אז ברור שהגברת הגיעה כדי לרדת במשקל או האדון. אני לא מדברת רק על זה, אני מדברת ממש לקלף את הבצד. למה היא הגיעה? למה היא רוצה לרדת במשקל? מה קרה? למה דווקא עכשיו? מה היא עשתה עד עכשיו? איפה היא הייתה? מה היא ניסתה לעשות? מה התסכול שלה? איפה הכאב שלה בעצם?
היו לי הרבה פעמים דברים ששמעתי שלא תיארתי לעצמי בחלומות הכי, לא יודעת, זה היה מדהים. אני חושבת שהכי טוב זה לשאול אותם ספציפית את הבעיה, ואנשים רוצים לחלוק איתכם, רוצים לספר לכם, להפך. כמובן שזה נשאר איתכם, אבל חשוב לשאול אותם את השאלות הנכונות. למה הגעת לכאן? אוקיי, אז אני רוצה לרדת במשקל. בסדר, אבל למה דווקא עכשיו את רוצה לרדת במשקל? וקרו מקרים שהייתי שואלת את השאלות האלה, והייתי שומעת כל מיני תשובות, כל אחד לפי הכאב שלו. בעלי מתרחק ממני, אני מרגישה שאני לא מהווה מודל טוב לילדים שלי, והבת שלי עכשיו גדלה והיא נמצאת בגיל ההתבגרות, והיא ממש מסתכלת מה אני אוכלת, איך אני אוכלת, אני לא יכולה לדבר איתה, שהיא מתחילה להשמין ולאכול שטויות, ולהגיד לה, אל תעשי ככה וככה, כשהיא לא רואה מודל לחיקוי שזאת אני, וזה נורא חשוב לי כעת. זה בעצם הפתרון, התשובה לשאלה, למה עכשיו? או מה ניסיתם, שאני אדע מה הם עברו, או כל אחד והעניינים שלו. ולכל עסק תתפלו, אפילו העסק הקר ביותר, שנדמה לכם שהוא קר, אם אתם מורידים את כל השכבות, אתם מגיעים למעשה לכאב, לתסכול, לבעיה שלהם, כדי שתדעו איפה אתם יכולים להיכנס לתמונה ולפתור להם את הבעיה. אם בן אדם יש לו כאבי גב, ואת בעצם, או אתה, מוכרים איזשהו מוצר לכאבי גב, או איזשהו, לא יודעת מה, תכשיר, אז ברור שהכאב שאתם מדברים עליו הוא פיזי, כואב לי הגב, אוקיי, אבל מה בעצם מתסכל אותך? אז ברגע שאנחנו מתחילים לשאול את השאלות בצורה נכונה, אנחנו מבינים, ושוב, זה מדברים ששמעתי, מדברים שאנשים סיפרו. אני לא יכול, אני עכשיו סבא, ואני לא יכול להרים את הנכדים שלי, אני לא יכול לתפקד. אנחנו הולכים לגינה, אני ממש לא יכול לזוז, אני יושב בצד, אני נורא רוצה להרים אותם, לחבק אותם, אני לא מסוגל לזוז, זה מטריף אותי. ניסיתי להשתמש בזה, ניסיתי להשתמש בהוא, אני מאוד מתוסכל, כי אני כבר לא מאמין שהדברים האלה יעזרו, אני ממש צריך עזרה. כל אחד והבעיות שלו, ממש לשבת, לכתוב, לדמיין, לכתוב את כל הפרמטרים האלה, זה מאוד חשוב. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? אני חושבת שכבר הבנתם, אבל בכל זאת אנחנו ניכנס לשלב השני ואתם תכף תבינו. אז איך אנחנו נמשוך את אותו לקוח שזקוק בדיוק, שימו לב בדיוק, למוצר או השירות שלנו. אז כפי שאתם יודעים או משערים, ישנן מספר דרכים, אפילו הרבה דרכים. אחת מהן היא יצירה של מסר שיווקי, שבעצם ידבר אל לב הלקוח, לצרכים שלו, לכאבים שלו. מה שדיברנו הרגע זה מחקר הלקוח, מה כואב לו, מה מתסכל אותו. אותו מסר שיווקי זה מלל שאנחנו כותבים שהוא קורא אותו. ואז הוא יודע האם להמשיך לקרוא, האם להיכנס לדף הזה, האם הוא מעניין אותי, האם הוא מדבר אליי. אנחנו נדע לדבר וליצור מסר שיווקי נכון, רק על ידי מחקר לקוח מעמיק. ושוב אני אומרת, הכי פשוט, לשאול אותם, למה הגעת? מה קשה לך? מה הצרכים שלך? מה אתה מרגיש שחסר לך? למה? כל פעם לפתוח ולפתוח ולפתוח. המסר השיווקי מאוד חשוב שהוא יהיה אחיד במשך כל הקמפיין, זה נותן אפקט מאוד חזק. אם מדובר במודעות של פייסבוק, הקטנות האלה שאתם רואים בצדדים של הפייסבוק, אם מדובר בדף המחירה או הנחיתה, בפוסטים, במיילים, שוב, לפעמים אנחנו מדברים על פליירים, כי אנחנו עושים בעצם, תתפלו, עדיין עובדים בפליירים, ולעיתים כשעושים את זה נכון, מסר שיווקי חזק, זה עובד נפלא, אם אנחנו מדברים על חנויות למיליהם, כל דבר שהוא בעצם אופליין, כל הנושא הזה של דיבור מכתבים, ברגע שהשיווק הוא נכון, ברגע שאני נוגעת בכאב, ברגע שאני נותנת פתרון לכאב, אין סיבה שבן אדם לא ימשיך לקרוא. זה בדיוק כמו שאני תמיד נותנת את אותה דוגמה פשוטה, שאנחנו מקבלים את העיתון של שבת, ידיעות, מעריב, זה לא משנה מה, אנחנו תמיד יודעים שיש בו המון, הוא עמוס, מלא דפים, מלא תמונות, מלא כותרות, אנחנו הרי לעולם לא נקרא את הכל. או רובנו בוא נגיד לא נקרא את הכל. אבל אנחנו כן נעלעל בו, וברגע שיש איזושהי תמונה שתקרוץ לנו ותגרום לנו ככה, תיגע בנו,
אז אנחנו נסתכל עליה. ברגע שאנחנו מסתכלים על כל ככה צ'יק צ'ק, על כל הכותרות, אז ברגע שיש משהו שנוגע בנו, ובדיוק, אנחנו אומרים, נוגע בכאב שלנו, נוגע במשהו שחשוב לנו כעת לדעת עליו, או להתרכז בו, והוא כרגע בחיים שלנו, אז אנחנו פשוט נעצור, נקרא את אותה כותרת, ואם היא מעניינת אותנו, אנחנו גם נמשיך לסאב-טייטל, שזה הכותרת משנה, ונמשיך לקרוא גם את הכתבה. זה בעצם הפתח לכל דבר. זה מה שמעביר אותי בעצם לכותרת. היא מהווה את האמצעי למסר השיווקי. כתיבת הכותרת היא באמת הדלת כניסה להצעה שאתם כותבים ללקוח. היא הדבר החשוב ביותר בדף הנחיתה או המכירה שלכם. דרכה אתם בעצם מעבירים את המסר הראשון שהלקוח רואה בפעם הראשונה ומחליט אם להמשיך לקרוא לו. זה בדיוק על מה שהסברתי עכשיו. אנחנו בעצם בונים את אותה כותרת מכל המידע שצברנו עד עכשיו על קהל היעד שלנו. שוב אני חוזרת לזהב של העסק. אני קוראת לזה זהב של עסק, אני חושבת שזה כל פעם נותן לנו תשובות, שזה בעצם מחקר הלקוח. עכשיו חשוב לזכור שהדבר היחידי, גם אתכם כקוראים, כגולשים, תחשבו על זה בפנים, ככה בלב שלכם. הדבר היחידי שמעניין אתכם, או את הגולש שנחשף למסר השיווקי שלכם, אם זה בדף נחיתה, דף מכירה, במודעה, זה לא משנה מה, זה what's in it for me. תמיד אנחנו בתת מודע חושבים, מה יוצא לי מזה? אם לא נראה משהו שיוצא לנו מזה, זה יכול להיות מידע, זה יכול להיות כל דבר אחר, דבר שמאוד חשוב לנו כרגע, לאותו רגע. אם אנחנו לא נראה מה יוצא לנו מזה, אנחנו נעזוב ונמשיך הלאה, למתחרה, או לכל אחד אחר. אני רוצה לתת לכם דוגמאות. פה מדובר על לקוח, שהוא מטפל, דרך אגב זה כותרות, של מודעות שעובדות נפלא. זה במקרה של דף נחיתה, שעובד עד היום מאוד מאוד יפה, אחוזי ההמרה שלו מאוד גבוהים, כבר נדמה לי שנתיים, אם אני לא טועה, אותו שנתיים, וחשוב לי שתראו אותו, ואנחנו תכף נפרק את זה לגורמים ותראו, תבינו את העוצמה של זה. זה לקוח שבעצם, כמו שאתם מבינים, מטפל באנשים שבעצם רוצים להיפטר מחובות, אז בואו נקרא על מה מדובר. אני רוצה לגלות את הסוף, שעזר לי להיפטר מחובות של 127,000 שקלים, תוך 5 חודשים ללא הלוואות יקרות ולחצים נפשיים. בעצם קהל היעד שלנו, לפי המסר בכותרת, אתם מבינים שזה מושך איזה אנשים שרוצים להיפטר מחובות. דרך אגב, כל הכותרות שאני אראה לכם, זה לא פרי דמיון, זה דברים, אוי, רשמו לי להיפטר בטק, תודה. זה לא שמתי לב, זה שנים. עכשיו כמה אנשים אומרים, וואי, זאתי לא יודעת לכתוב. תודה ברק. אז באמת אני צריכה לזכור להחליף את זה. בכל מקרה, מדובר על קהל יעד מושך אנשים שרוצים להיפטר מחובות. הכל, זה אמרתי, לא, אין פה אילושן, זה דברים שהם יוצאים מתוך המציאות עצמה, זה דברים שלמדנו דרך מחקרי הלקוח שעשינו, מחקרי השוק והנישה. ראינו שאנשים תוך 5 חודשים, באמת הממוצע, זה 5 חודשים לצאת מהחובות האלה. אנחנו רואים שהכאב הגדול שלהם זה סטרס, כמובן החובות הלא משולמים, מה שגורם להם לפי מחקר הלקוח, כולם סיפרו לנו על לחץ נפשי, על זה שהם לא ישנים בלילה. כמו שאמרתי, הזמן לקבלת הצעות זה 5 חודשים, זה הממוצע שראינו שזה מה שקורה עם אנשים. ועוד פעם, what's in it for me? הם רואים מה יוצא להם מזה. הם יגלו את הסוד שיוציא את אותו אדם שכרגע נמצא בחובות תוך 5 חודשים מאותם בעיות, וישן טוב בלילה לשם שינוי. ראינו שזה דבר שחוזר על עצמו, הנושא של הכאב הזה. אוקיי, פה מדובר על תזונאית שאני עובדת איתה גם. יופי של כותרת, מביאה המון לקוחות מאוד רלוונטיים. להפסיק את הפנייה למתוקים עכשיו. צבע סרטון וגלה את תוסף התזונה ההומופתי, שעזר ל-27 מלקוחותיי להרגיע את הפנייה למתוקים, בפחות מ-14 ימים, ללא שימוש בתרופות ממכרות. אוקיי, אז קהל היעד שלנו מושך בעצם גם נשים וגם גברים שמכורים למתוקים, ורוצים אולי גם לרדת במשקל, אבל עוד פעם, הגענו לזה, זה קטע מאוד חשוב אצלהם היה, כל הנושא הזה ללא תרופות. הם רוצים ללכת על משהו טבעי,
כל הזמן זה חזר על עצמו במחקר הלקוח. חשוב לנו שזה לא יהיה משהו שהוא כימי. אוקיי. הכאב הגדול שלהם להתמודד עם הקושי. העלייה במשקל, המראה שלהם, הרבה נבע, הגיע גם מחוסר ביטחון, המצב הבריאותי שלהם השתבש. אנחנו פונים בעצם לכאב, לתסכול, לחוסר יכולת הזאת להפסיק את הכמיהה, את ההתמכרות למעשה. ושוב, מתוך החיים עצמם, 27 לקוחות, צ'יק צ'ק, יחסית, צ'יק צ'ק, כן? 14 ימים, פחות או יותר, קיבלו את התוצאות, לקחנו את זה והעלינו את זה למעלה כדי להראות לאנשים מה יצא להם. זאת אומרת, זמן לקבלת תוצאות מוכחות, לפחות מ-14 ימים, ו-what's in it for me, מה יצא לי מזה, תיעצור את ההתמכרות שלו למצוק. עכשיו, זה מה שהגולש רואה כרגע מול העיניים שלו. בעזרת תוסף תזונה סודית, תוך שבועיים, בלי תרופות, הבדיקות יצאו טובות, הוא כבר רואה את העתיד למעשה. המשקל ירד, הביטחון יעלה בהתאם. אוקיי. הגענו לשלב הבא. השלב הבא למעשה זה שוחד אתי. שוחד אתי זה איזושהי מתנה שאני מאוד בעד לתת בשלב שאנחנו מגיעים שנקרא דף נחיתה. אני תכף אראה לכם איך דפי נחיתה נראים. המטרה שלהם העיקרית, חשוב שתבינו, היא בעצם לתפוס או ללכוד את המייל, בדרך כלל המייל בלבד, או גם טלפון, או רק עולים מה אתם רוצים לעשות, של אותו גולש, שמעולם לא הכיר אותי, שמעולם לא יודע מי אני, וזו התחלה של היכרות. ואני רוצה להסביר שבעזרת זה שאנחנו נותנים איזושהי מתנה, זה לא מדובר פה על כסף, לא מדובר פה דווקא שוברים שעשיתי ניסיון פעם, לא הלך טוב בכלל בפייסבוק, רק שתהיו מותקנים, כי פייסבוק הוא לא אתר מחירתי, הוא אתר חברתי. צריך לדעת איך, באיזה צורה לעשות את זה, זה קצת שונה, אבל המתנה שאני מדברת עליה יכולה להיות מידע שמאוד מאוד רלוונטי לאותם לקוחות. שוב, איך נדע איזה מידע לתת להם? ממחקר הלקוח, כמובן. אנחנו חוזרים כל הזמן לאותה נקודה. במחקר הלקוח אנחנו יודעים מה קשה להם, מה מתסכל אותם, על מה הם היו רוצים לדעת יותר, מה אנחנו יכולים לעזור להם, איזה פתרונות אנחנו יכולים לתת להם. אנחנו כל הזמן חוזרים לאותה נקודה. המתנה יכולה לבוא כמדריך, כטיפים, כסדרת וידאוים, כסרטון. זה לא משהו שהוא משנה כל כך, משהו שקל לכם לעשות. אני מאוד ממליצה לא להתעכב על הנושא הזה הרבה, לעשות את זה כמה שיותר מהר, כדי להתחיל להריץ את העניינים. אוקיי. אז מה לעשות? עם כל המידע שלמדנו עד עכשיו, תכלס איך זה עובד, ואיך נייצר פניות רבות לעסק במספר שעות עד ימים ספורים בלבד. וכן, רבותיי, זה לא טעות, מספר שעות עד ימים ספורים בלבד. אוקיי, רגע, אני מסדרת לי פה את הניירת, אני רוצה שאני לא אשכח לספר לכם ולהגיד לכם דברים חשובים. אוקיי, אז ככה. איך אנחנו בעצם עורבים את הכל? יש לנו כאן סכמה מסוימת, יש שקוראים לזה תזרים של שיווק, יש כאלה שקוראים לזה משפך שיווק. לכל עסק, זה משפך קלאסי, לכל עסק אני בונה משפך שמתאים לו ספציפית ולרצונות של בעליו. כמובן, לאן אנחנו רוצים להגיע, תוך כמה זמן, באיזה עלויות וכו' וכו'. אני מראה לכם משהו שהוא מאוד קלאסי, מאוד מובן, תכף נעבור עליו. חשוב לי שתבינו שזה משפך קלאסי. אנחנו מתחילים בעצם עם תנועה. אנחנו מזרימים תנועה לתוך, כרגע בואו נדבר על פייסבוק ולאו דווקא האתר שלכם, אם יש לכם, אבל אנחנו כרגע מזרימים תנועה. זאת אומרת שגולשים יגיעו אלינו. אז איך הם יכולים להגיע אלינו? דרך פרסום בפייסבוק, דרך סטטוסים שאנחנו מפרסמים. אני לא נכנסת כרגע ל-SEO, דרך באנרים מסוימים, סרטונים ביוטיוב, כל דבר שיכול לגרום לאנשים לראות אותנו, להקשיב לנו, לקרוא מה יש לנו לומר ולהכיר את המוצרים והשירותים שלנו. אוקיי? זה בדרך כלל בא
ומודעות, כפי שאתם מכירים בפייסבוק, יש את המודעות מצד שמאל הקטנות האלה, יש מודעות גדולות, יש כל מיני סוגים של מודעות, אני לא נכנסת לזה כרגע, ישנם כל מיני וריאציות, וברגע שהם לוחצים על המודעה, טק, הם עוברים לדף נחיתה שבנוי מכותרת, אפשרות להשאיר מייל ושם, או טלפון, נורא תלוי מה אנחנו רוצים, מה אנחנו קובעים מראש. לעתים זה וידאו קצר, או מלל, לא חייב להיות וידאו. אם יש וידאו, אני ממליצה לא יותר מ1.5-2 דקות, הוא צריך להיות מאוד מצומצם, וכפתור הרשמה שהוא מאוד מאוד חשוב. כל הרעיון של דף הנחיתה, כמו שאמרתי, הוא בעצם לסנן אנשים שהם גולשים בפייסבוק, ולהסמיך אותם להפוך ללקוחות שלנו. התפקיד שלו הוא אך ורק ללכוד את המייל של האנשים, ולהכניס אותם למערכת הדיבור שלנו. ברגע שהם לוחצים, הם עוברים מיד לרשימת הדיבור. דרך אגב, הכותרת זה מה שדיברנו מקודם. כאן יש לנו ממש כמה שניות, דקה אולי, אני לא יודעת בדיוק כמה, אבל מעט מאוד זמן, כדי שאנשים יחליטו האם הם נשארים בדף הזה או לא. וברגע שמחקר הלקוח שאנחנו ניצור הוא נכון, הוא אפקטיבי, הוא אמיתי, מהלב, אנחנו בעצם ניגע בנקודות שכואבות, ואנחנו יכולים לעזור בפתרון עם המוצר או השירות שלנו, אז הבן אדם ימשיך לקרוא, יראה שזה רלוונטי לו, ישים את המייל והשם שלו, וילחץ, כן, אני רוצה. ומיד הוא עובר לרשימת הדיבור. אוקיי. בקטע של התנועה, אני רוצה רגע לחזור, אני רוצה רגע להסביר שחשוב מאוד שהתנועה כבר כאן, מראש, תסונן. חשוב מאוד שאנחנו נקבל אנשים שהם מבושלים קצת. לא הרבה, אבל היא תהיה מסוננת. והפרסומים פה הם מבוססים על, אני קוראת לזה שיווק על ידי תוכן, הם מבוססים על ערך שאנחנו נותנים ללקוח הפוטנציאלי. הכוונה היא בעצם לפרסם איזשהו ערך ולהוביל את אותם גולשים, בוא נגיד כזה דבר, זה לא לעשות פרסומות, תקנה אחד, קבל את השני במתנה, או 50% הנחה. זה לא המודעות שאני מדברת עליהן. אני מדברת על, תסתכלו על כל הגדולים למשל, או איך הגעתם למשל לוובינר הזה. אתם ראיתם, יש שהגיעו אליו מתוך המיילים שלי, שהם אצלי ברשימת קבוצה, ויש אנשים שהגיעו אליו מפייסבוק, ששם עשיתי פרסום מאוד ממוקד, אז מראש סיננתי את אותם אנשים, ואני נותנת פה כרגע וובינר. וובינר שנוגע למה שחשוב לכם לדעת. אני רוצה ספציפית אנשי עסקים שחשוב להם לדעת איך להתקדם, איך להביא אנשים מפייסבוק, איך להביא לקוחות, איך להגדיל הכנסות, אוקיי? אז לכן התנועה הזאת צריכה להיות מסוננת, ואני נותנת לכם כרגע שיווק שמבוסס על ערך. התוכן הזה שעכשיו אני נותנת לכם הוא ערך עבורכם. אוקיי. אז אמרנו, מדף הנחיתה, ברגע שלוחצים על הרשמה, מגיעים מיד לרשימת דיבור. הדברים האלה נעשים באופן אוטומטי, ללא יד אדם, זה מה שאני בונה, כדי שיהיה לכם מאוד נוח, מאוד קל להתעסק בעניינים שלכם, בעבודות שלכם. הכל נעשה תוך שנייה, לוחצים, מגיעים לדף נחיתה, לוחצים, מגיעים לרשימת דיבור, צ'יק צ'ק. ברשימת הדיבור, אני בעצם יצאתי מהתחרות עם כל הקולגות שלי. אין לי מתחרים פה, למה? מאחר ואני בעצם נכנסת לאותו גולש הביתה. הוא נתן לי את המייל שלו, הוא אישר לי לתת לו מיילים, לשלוח אליו מיילים, עם מידע על העסק שלי, על מה אני בעצם, מי אני, מה אני, זה חשוב מאוד, כי מה שאנחנו עושים פה בעצם בעזרת המיילים, אנחנו יוצרים מערכת של יחסים שלדעתי היא העסק. הרבה אנשים לא מבינים את זה, זה לא כל כך המוצר או החנות, אם היא מפוארת או לא מפוארת, אלא זה הקשר הזה ביניכם ללקוח, שאתם יכולים להראות לו דרך המיילים האלה שאתם מאמינים, שהם יודעים שהם יכולים לסמוך עליכם, ופה רוב העסקים בעצם מפשלים, וברגע שהם עושים את זה, הרבה יותר קל לבן אדם רגע, רשמו לי פה משהו, תכתבו את השאלות ואחרי זה אני אתייחס לזה.
מה שקורה זה שברגע שסומכים עליכם, תחשבו על עצמכם, אתם סומכים על בן אדם, יותר קל לכם לשלוף את הישראכרט שלכם, את כרטיס האשראי. ובעצם ייהנו לרכוש מכם, ולחזור שוב ושוב, כי הם מקבלים את הערך מכם. אוקיי. ברגע שאנחנו יצרנו את המערכת הזאת של הדיבור, שוב, הכל נעשה בצורה אוטומטית, אנחנו יוצרים את המערכת יחסים, ויש לנו אפשרות לעשות פולו-אפ. מי לחץ על הכישורים שלנו, את מי זה מעניין יותר, את מי זה מעניין פחות, ולדבר להם באופן אישי. רק על הקטע הזה אני הולכת לעשות אוטוטו וובינר שהוא מאוד מאוד חשוב, שימו לב למיילים, זה קטע מאוד מאוד חשוב להבין איך לעשות את זה, מהי כתיבה שיווקית, איך לפנות ללב שלהם, כי הרבה אנחנו פונים עם הלב ופחות עם המוח. טוב, ברגע שהם קיבלו את רשימת הדיבור, אמרתי לא כל דף מחירה הוא מתאים לכל עסק, אבל זהו דף מחירה שאם אנחנו רוצים ללכת ולהגיע לקטע של מחירת מוצר, אנחנו נותנים לו כותרת, נותנים לו וידאו, מלל, כפתור רכישה, פה בעצם זה המקום של השכנוע, של הפירוט, לבטא בדף הזה כמה המוצר שלנו אפקטיבי, זה בדיוק המקום. דף הרכישה לא חייב לעבור דווקא לדף סליקה, דף סליקה זה שמשלמים בישראכרט או בכרטיס אשראי. רכישה יכולה להיות למשל, הכפתור לא חייב להיות רשום דווקא רכישה, אלא הוא יכול להיות למשל, יש עסקים שצריכים לשוחח קודם כל עם הלקוח שלהם. הם צריכים שיגיעו אליהם לפגישה לפני. יש עסקים שרוצים שיחת טלפון לפני. אז זה מאוד מאוד תלוי מה. אם זה פגישה או אם זה טלפון, אנחנו מסדרים את זה לפי הרצון של בעל העסק, לפי הצורך שלו. בסופו של דבר, הרעיון הוא של כל הדף הזה הוא לבצע את הרכישה. זה יכול להיות דף, זה יכול להיות 15 עמודים, זה לא משנה. אפשר לעשות מצגת, אפשר לעשות עסקה, שוב, בסליקה, זה לא משנה. הרעיון הוא שזה הקטע שסוגר את העסקה. או לטלפון, או לפגישה, ואחרי זה כבר, באמת, זה עניין שלכם עם הלקוח, אתם מקבלים אותו מסונן, מעוניין לבוא כבר לפגישה, וכבר לדעת יותר מידע על העסק שלכם או המוצר. או שוב, אם זה מוצר שאפשר למכור אותו מיד ולשלוח אותו, כפתור רכישה. ככה, בואו נמשיך. עוד רגע, אני רוצה לראות רק הרבה פעמים שואלים אותי, שרון, למה לא כדאי, למה לעשות בכלל דף נחיתה ולא לשלוח את הבן אדם לאתר שלי? אם יש לי כבר אתר והשקעתי בו כסף, אז הסיבה לשלוח אותם דווקא לדף הנחיתה, היא שבאתר שלכם יש הרבה מאוד כפתורים ואינפורמציה, ולא ברור בעצם לגולש על מה ללחוץ קודם. זה מאוד מאוד מתעתע, זה מאוד מבלבל, יש לו המון מידע שם. דף הנחיתה בעצם יש בו רק נושא אחד, מדויק, בדיוק על מה שדיברנו כאן, אנחנו מדברים גם כאן, רק במלל קצת שונה. ואז אחוזי ההמרה פה, זאת אומרת, להפוך את הגולש ללקוח פוטנציאלי, כדי שישים פה את המייל וירצה להיכנס לרשימת התפוצה שלנו, הוא גבוה מאוד. המייל צריך להיות מאוד קצר, מאוד קולע. זכרו שוב, הכי חשוב להבין שדף הנחיתה צריך אך ורק ללכוד את המייל של האנשים ולהכניס אותם לרשימת הדיבור. אוקיי. אז כמו שאמרנו, אנחנו רואים את כל המידע, יוצרים ממנו משפך שיווקי שמתאים בדיוק רק לצרכי העסק שלנו. כל עסק עם העניינים שלו, עם מה שנוח לו. המשפך מזרים גולשים באופן קבוע על טייס אוטומטי, הפניות חדשות נכנסות לעסק כל הזמן, רבותיי. זה סיסטם, זה משהו שיטתי, ולחיצת כפתור כל הזמן זה עובד, גם כשאתם ישנים, גם כשאתם בחופשה, כל הזמן. חשוב לציין שאתם תהיו פנויים לעסק שלכם, זה כל הרעיון פה בעצם, וחשוב לי להדגיש את זה. אתם לא צריכים להיות אשפים בשיווק, ממש לא. אתם צריכים להיות פנויים לעסוק בעסק שלכם, ולא בשיווק העסק שלכם. כי אם לא, אתם כן תצטרכו לעסוק בזה הרבה בנושא השיווק, כדי שיכירו אתכם, שידעו מי אתם. אמת מידה נכונה של
20% עד 30% לעבוד בעסק שלכם, זה נשמע תמוה אבל זה נכון, ובין 70 ל-80% לשווק את העסק שלכם, שזה גורע מכם המון. אוקיי. אז כאן אני בעצם מגיעה ללקוחה בשם יפית אלימלך, היא לקוחה, יש לה מרכז קוסמטי ברמת אביב. אני רוצה קצת ככה אינפורמציה, אתם תקבלו את זה גם בעיקרון במייל, אבל רגע. יפית רכשה 2 שירותים של העסק, נדמה לי שאנחנו כבר בשנה השנייה כרגע איתה, שנקראים, היא משלמת על 2 שירותים שנקראים ריטיינר. זה למעשה שירותים על בסיס חודשי בשוטף. זאת אומרת, כל חודש אנחנו מתפעלים לה את כל נושא השיווק בעסק על בסיס קבוע. אין לה זמן להתעסק עם זה, היא רוצה את השקט שלה, גם כשהיא סיפרה לי שהיא התעסקה עם זה, היא השתגעה, לא היה לה זמן לטפל בלקוחות, והיא גם לא עשתה את זה בצורה הטובה, כך שזה לא הפסיק לה את מה שצריך. אז מה שהיא משתמשת בו בעצם, את אותם שירותים שהיא רכשה, זה אחד זה ניהול הדף שלה. אנחנו כותבים פוסטים שהם כתובים נכון בצורה כתיבה שיווקית. אנחנו בונים בעצם מערכת יחסים עם הגולשים שלה בפייסבוק, יש לה המון אוהדים, למטרת בעצם היכרות, כל מיני דרכים שיווקיות. השירות השני זה בעצם ניהול קמפיינים שהיא מקבלת מאיתנו, אנחנו מעלים קמפיינים בצורה סיסטמטית, אנחנו מעלים, בעצם מלווים את הקמפיינים בכל מיני סוגי מודעות, אני כמעט משתמשת בכולם, גם לניידים, גם לכל סוג של מודעה שאפשרית בפייסבוק, וזה גם דרך מחקר שעשינו וראינו שהרבה נשים שמגיעות אליה ושהן יכולות להיות לקוחות פוטנציאליות לעסק שלה, בעצם מסתובבות, כמעט 47% מסתובבים עם הנייד שלהם, והרבה נכנסות לפייסבוק עם הנייד, ולכן היה חשוב לי שגם הם יקבלו את הפורמט הזה של המודעה בצורה קריאה נכונה וטובה. אנחנו חושפים את המכון שלה בעצם בכל מיני וריאציות של מודעות, כמו שאמרתי, בניהול הקמפיינים, אנחנו חושפים את השירותים שהיא נותנת, את המוצרים, ומה שחשוב זה שאנחנו בעצם חושפים את זה רק לקהל שבדיוק זקוק לה ולשירותים שלה. עכשיו, כדי לייעל את התוצאות של הקמפיינים וניהול הדף העסקי של המכון, אנחנו מבקשים בדרך כלל מיפית או מכל הלקוחות שלנו לדעת תוצאות, כמו למשל כמה מוצרים נמכרו, מספר אנשים שקבעו טיפולים בעקבות אותו מהלך שיווקי, כדי שתהיה לנו אינדיקציה כמה פנו לבית העסק. וב-22/8 אני קיבלתי תשובה, לצערי היינו בתקופה של מלחמה לכל דבר, וההרגשה של כולנו הייתה באמת קשה, והקהל לא התנהג כמו בכל יום. הכל היה רדום, אתם בטח יודעים, זה היה נורא. אנשים לא יצאו מהבתים, בטח לא לטיפול קוסמטי. אז יצרתי מהלך שיווקי שונה אחד בלבד. ולכן היה חשוב לי נורא במיוחד לקבל את התוצאות ממש שבוע לפני סוף אותו חודש. ב-22/8 שלחה לי את התוצאות שנמכרו 5 ערכות של קוסמטיקה, כל ערכה במחיר של 1,250 שקלים, סך הכל הכנסה ממחירות בלבד, יצא לה 6,250, שימו לב בעת מלחמה. אוקיי. בנוסף כמובן התווספו לרשימת התפוצה שלה ושל המכון, 178 לידים מאוד חמים שאיתם כמובן המשיכה המחירה. זה אחד הקמפיינים שיצרנו לטיפול באקנה, רק היום בבוקר שמתי לב שזה לא מה שרציתי להראות לכם וטעיתי בשיקופית, אבל ברגע זה לא משנה כל כך, זה באמת יצירת הכנסות גבוהות ממכירת ערכות לטיפול באקנה. הרבה אנשים אומרים לי, לא ייתכן שאני אצליח למכור, המוצרים שלי יקרים, השירות שלי יקר, לא נראה לי הגיוני שיסכימו לשלם סכומים כאלה, אז הנה רבותיי, זה לא משנה, צריך לדעת פשוט איך למכור, אין כזה דבר לא ייתכן, או העסק שלי שונה, או אין. זה לא נכון, ברגע שאתם יודעים לעשות את זה בצורה נכונה, אין סיבה בעולם שאתם ספציפית לא תמכרו ואחרים כן. אז יש פה באמת יופי של תוצאות, אבל זה לא מה שהתכוונתי להראות לכם. הנה פה למשל יש לכם איזשהו מסר שיווקי שרשמנו בתור פוסט לאוהדים וגם ללקוחות שהם לא מכירים את המכון,
ורשמתי את זה בשמה, אבל לקחתי את זה מתוך המציאות עצמה. יפות שלי, אנחנו עוברים תקופה לא פשוטה. אך אין מצב שיפלו פנינו, נכון? כותבת לכם מהממ"ז ושומעת מדי פעם שריקות בתקווה של ירוקים. זה מה שאני שמעתי בכל מקרה. חשוב לי לעודד אתכן ואת משפחותיכן, לנסות להשכיח מכן קצת את הלחצים ולפנק במדריך יופי באהבה ממני. להורדת המדריך ללא עלות כמובן לחצים. והכי חשוב, עם ישראל חי וקיים. אוקיי, ופה בעצם יש לכם את האפשרות להוריד את המדריך ברגע שלוחצים. תראו איזה פני שטח גדולים יש, וזה לא רק איזשהו קישור קטן. כל הקטע הזה, אם לוחצים עליו, ניתן להוריד את המדריך, מה שבעצם ברגע שאני עושה את זה כל כך גדול, מהווה אחוז המרה הרבה יותר גדול. קבלו במתנה, מדריך יופי, להשכיח קצת את הלחצים. זה לבד הביא לה בסביבות 178 לידים מאוד מאוד חמים. אחרי זה, תוך כדי, ראיתי שיש הענות כל כך גדולה, ושממש אנשים קצת רצו לנשום, אז רציתי להראות לכם, בעלי עסקים, ופרסמתי אצלי, קבלו תוצאות בתקופת מלחמה ומצב רוח ירוד, לניהול עמוד הפייסבוק של המרכז הקוסמטי יפית ממלך, להלן התוצאות. בתקופת המלחמה, רבותיי, אני רוצה שתדעו ש9,116 גולשות נחשפו לפוסט, 78 סימלו ללייק, חלקן הגיבו גם, שזה מאוד חשוב, כי אז ברגע שפייסבוק רואה שמגיבים, אז הוא גם משאיר את הפוסט יותר באוויר ומפיץ אותו יותר ללא עלות. 42 פניות של לקוחות רלוונטיות הגיעו עקב הפוסט. והכל ב-69 שקלים בלבד, קחו את זה בחשבון. ושכחתי לציין, נכון, היה שם 2 שיתופים של נשים מאוד מאוד חביבות, תכלס אני לא מכירה אותם, וגם יפית לו, שפרסמו וחשפו את המרכז הקוסמטי מרצונן החופשי לאלפי חברים שלהם. זה מה שנקרא פרסום ויראלי, וזה בעצם מה שעושה את התשתית הזאת לנהדרת גם לפרסום שהוא ללא תשלום. אני מראה זאת וממליצה בחום לא לוותר, לנסות, להמשיך בשגרה עד כמה שרק ניתן, באהבה גדולה שרון. זה היה בתקופה שבאמת היינו ירודים מאוד, הרבה לא הצליחו לתפקד, מי כמוני יודעת, היה לי מאוד קשה, ממש נלחמתי בשיניים. זו הערכה, היא עולה 1,250 שקלים. פה צילמתי את זה מתוך סרטון וידאו, אבל בגדול זו הערכה ועליה מדובר, זה באמת מוצרים שהיא רוקחת, ופשוט במהלך פשוט שקצת שיניתי עקב המצב, עקב מה שחשו הגולשים, והדברים עבדו יפה מאוד. הנה, יש פה ב-22 לאוגוסט, 5 ביקשתי ממנה שתכתוב לי, 5 ערכות של אקנה, ממוצע 2 ערכות לשבוע, שבת שלום, זה שבוע לפני שהחודש נגמר. אוקיי, אז פה אנחנו מגיעים בעצם ליובל אלפן, בואו נעבור על זה צ'יק צ'אק. יובל אלפן אספתי מכל הכיוונים, אני ממש מראה לכם דברים מהחיים, כדי שיהיה לכם קל להבין שהכל הגיוני והכל אפשרי. יובל הוא לקוח שלי, הוא בעצם נהנה גם כמו יפית מניהול דף בפייסבוק, גם מקמפיינים, פוסטים שיוצרים בעצם מערכת יחסים בינו לבין הגולשים, ומכירים את השירות שלו. השירות שלו הוא בעצם, הוא נותן אימון וייעוץ לכלכלת המשפחה והעסק. גם בעזרת, אתם שמים לב פה את השופד האתי שהוא נותן, זה במקרה איזשהו מדריך, שגם נוצר דרך מחקר לקוח, ידענו בדיוק מה חשוב לאנשים, חשוב להם לראות איך יוצאים מהמינוס, שהעסק הכניס אותם, הוא מייעץ גם לכלכלת המשפחה וגם לעסקים, איך לתת כלים מעשיים להגדלת הרווח, רשום לכם פה את הכל, ואיך ליצור תוכנית כלכלית, ממש כל זה בפנים ומקבלים את זה ללא עלות, מתחילים להכיר אותו, מתחילים לראות כמה הוא תותח במה שהוא עושה, ומתחילים להגיע אליו אנשים. כמובן שדרך המערכת עצמה, שהיא טכנית, אני בונה אותה, והיא אוטומטית לחלוטין. אז ככה, הם מקבלים בעצם איזושהי גישה ליובל, לדעת על המומחיות שלו, מקבלים המון המון ערך ותובנות, מה שהופך אותו עוד פעם למומחה בתחומו. דרך אגב, בדיוק עוד פעם, כמו שאתם מקבלים ערך ותובנות עכשיו ללא עלות בוובינר הזה. ושוב אני אומרת, שימו לב לעיקר, שהמון בעלי עסקים הגיעו לוובינר הזה, שהם זקוקים ברגע זה בדיוק לחומר שאני מלמדת. השתדלתי שלא יגיעו לכאן אנשים סחירים, שאין להם בעצם עסק, או שאין בכוונה שלהם בכלל לבנות עסק ולשווק אותו. וגם, כדי להגיע לכאן להדרכה הזאת, בעצם יצרתי המון סינונים בעזרת אותו משפך, בעזרת אותה תשתית. ונעזרתי בדיוק באותה מערכת שעליה אני מדברת עכשיו.
אז נחזור ליובל. פייסבוק בעצם מאפשר לנו ליצור קשר עם הגולשים על ידי תכנים, על ידי פוסטים ולהפיץ אותם, רק למי שזקוק לו, ולמקד את ההפצה, שזה למעשה הקמפיינים שאנחנו עושים. הדרך הנכונה בעצם למכור בפייסבוק, אני לא ילעיט אתכם כרגע בזה, כי זה גם יהיה וובינר שיצרתי עבורכם לשנה החדשה, שהוא עוד מעט יצא. הדרך הנכונה היא בעצם למכור בפייסבוק, היא תחילה שיכירו אותנו, זה נקרא knowing. knowing זה בעצם שיכירו אותנו דרך הפוסטים במערכת היחסים שאנחנו בונים עם הלקוחות. השלב השני בעצם שאנחנו צריכים לעבור אותו, זה לייקינג, הלייק הזה שמסמנים לכם, וזה שבעצם יאהבו אתכם, את המוצר שלכם, והשלב השלישי שחייבים לעבור אותו, זה trust. trust זה אמון, שיפתחו בכם, שידעו שיש למי לפנות, יש להם גב, ברגע שבן אדם בוטח בכם, הוא גם שולח בקלות יותר את כרטיס האשראי. אני באמת ארחיב על הנושא הזה בוובינר שלם בפני עצמו, שיהיה לכם קל להבין למה אתם לא מצליחים להגיע לשלבים האלה של מחירה, כי לפעמים אתם פשוט פוסחים על שלושת השלבים האלה שהם מאוד מאוד חשובים. אוקיי, אז רק רגע, אני רוצה להעביר שיקופית. פה יש לנו איזשהו פוסט שהפך להיות מודעה. הכל נובע מסיפורים אמיתיים, ברגע שזה אותנטי וגם עובד, אין יותר חזק מהמציאות לדעתי. יעל שכירה ממינוס כרוני לפלוס גדול ב-90 ימים, פה הם מקבלים את המדריך. כיצד יעל אם חד-הורית שכירה, שתמיד סבלה מלחץ נפשי עקב המינוס הגדול בחשבון הבנק שלה, הצליחה תוך 90 ימים, 90 ימים, לצאת מהמינוס וליהנות מפלוס גדול בחשבון, ורגיעה נפשית. שימו לב, הרגיעה הנפשית היא כל הזמן חוזרת, משום שזה דבר שמאוד מאוד הפריע להם, הם לא תפקדו, וזה הציק להם. כל הזמן חזרו על זה במחקר הלקוח. עוד פוסט מדהים, מחלוקת עיתונים ל-20,000 שקלים הכנסות בחודש, פה הם יכולים להוריד את מה שהם צריכים. היום אני עובדת בצורה קצת שונה. יש לנו פה דף נחיתה, הצלחתי לכם שאני אראה לכם איך נראה דף נחיתה. יש לנו פה יופי של כותרת, סיפור מוזר, כיצד שולה ואבי נשואים בשנית בני 35, הגיעו מחלוקת עיתונים להקמת עסק חדש ולהכנסות של 20,000 שקלים בחודש. פה יש בולטים שבעצם עונים על כל הצרכים של אותם לקוחות עתידיים, אותם לקוחות שיכולים להיות פוטנציאליים לבעל העסק. דף הנחיתה ייצר ליובל מעל 100 פניות של לקוחות פוטנציאליים. אנחנו תכננו להוציא 1,000 שקלים, אבל הוא עצר אותי, הוא ביקש לעצור את הקמפיין לפני הזמן. נדמה לי זה היה, הנה, נדמה לי, זה היה סוף שבוע, תוך 48 שעות, ובתקציב של 820 שקלים, נרשמו 100 פלוס 11 ברשימה קטנה נוספת, וביקשו להוריד את המדריך. בנוסף, חלקם, אנחנו העברנו, עשיתי מין תשתית כזאת, שיוכלו להגיע גם לשאלון, למי שזה מעניין אותו, שרוצה לקבוע איתו פגישה, כדי להתחיל את התהליך איתו. אז מילינו שאלון, כי חשוב מאוד היה לו לדעת אם הוא יכול לעזור לאנשים האלה, ופשוט בנינו את הכל בצורה כזאת, שמבחינה טכנית הכל יזרום בצורה מאוד מהירה. הרבה אנשים השאירו את הטלפון שלהם במטרה באמת להתקדם בתהליך הרכישה. אוקיי, טוב, כאן באמת רואים שהוא הגיע אליי כדי לקדם את העסק שלו, ייעוץ לכלכלת המשפחה, אחרי שקיבלתי המלצה מאיתמר ואסף מנסיקה עסקית. היה לי תענוג לעבוד, לראות את היעילות, ברגע בהנעת התהליך, וברצוני להודות לך על העזרה הענקית שהענקתי בפרסום בפייסבוק. בהפגנת מקצועיות ויעילות הצלחת להעלות לרשת מספר מודעות שיצרו באז אמיתי לדף העסקי שלי של קונטרול פלוס. שימו לב, קיבלתי מעל 100 לידים תוך מספר שעות, דבר שלא האמנתי, הוא היה מאוד סקפטי, דבר שלא האמנתי שאפשרי בכלל. נוצרה לי רשימת תפוצה מאוד מכובדת, עם מה אני עובד כעת ומגייס דרכה לקוחות. לצד עצם יצירת הקמפיין, לימדת אותי גם איך לבצע את זה בעצמי, וכיצד להתמקד, ואחרי זה הוא לקח גם שיעורים, כי הוא רצה בעצמו גם ללמוד מספר דברים. טוב, זה דף נוסף, למשל, של בן אדם מקסים שקוראים לו יוסי וילברפארק. יש לו דף, כמו שאתם רואים, הפתרון הטבעי פורץ הדרך ללא ריטלין. הוא ממש יחסית בהתחלה שלו. כאן אתם יכולים לראות ממש פוסט של מלחמה, אני קוראת לזה, קמפיין מלחמה אני קוראת לקמפיינים האלה. בזמן מלחמה החלטנו להוציא קמפיין,
החלטנו לא לוותר, ללכת, לנבור, לדעת איפה אנחנו נוגעים בדיוק בנקודות שיכולות לעזור להם, ויש לכם פה פוסט, הורים יקרים, איך אילי, מיכאל וכולי, ועוד רבים לקוחותיי, בקיצור, אנחנו נותנים להם פה דוח שיוסי יצר, כיצד ניתן לטפל בהפרעות קשב וריכוז ללא ריטלין. דוח מאוד אטרקטיבי, מאוד לעניין, נתן המון מידע חינמי, ומי שמוריד אותו זה אנשים שיש להם ילדים, זה הרי לא הגיוני שאנשים שהם לא רלוונטיים יורידו את זה, זה לא מעניין, מישהו שאין לו ילדים, מישהו שלא סובל מהבעיה. יש לכם פה אפשרות לראות את זה באופציה נוספת, בתור מודעה קטנה, שם ראיתם את זה בתור פוסט ממומן. שימו לב כמה המודעות גדלו, כמה התמונות גדלו, תנסו להשתמש בזה, שימו לב שאתם נותנים את המקסימום גודל תמונה שאתם מפרסמים, זה ככה טיפ ממני, כדי שיראו, תראו כמה זה תופס מהדף של פייסבוק, כמה מתייחסים לתמונות. אוקיי, זה דף הנחיתה שלו, כיצד הילי, מיכאל, שגיא, ויקי ועוד רבים מלקוחותיי, המטופלים בהפרעות קשב וריכוז, מצליחים בקלות להתרכז, להעלות את ציוניהם, לשבת בכיתה, ליצור חברויות ללא התפרצויות אלימות, טלפונים מהמורה, והכי חשוב ללא ריטלין. קבל בחינם את דוח 2014, כיצד ניתן לטפל בהפרעות קשב וריכוז ללא ריטלין. פה הם צריכים להזין את המייל שלהם, לא חייבנו אותם את השם והטלפון, כמו שאתם רואים יש פה כוכבית, וברגע שהם מעוניינים, כן יוסי, שלח לי מיד את הדוח. כמובן שכל הנושא הזה נוצר עקב מחקר לקוח, שוק ונישה, מאוד מאוד מעמיק. זהו, זה בגדול, זה הקמפיין בזמן המלחמה. אתם יכולים לראות בהתחלה, יוסי שילם 82 אגורות, זה היה ממש ממש בתחילת הקמפיין, ראיתי שדברים לא זזים כמו שאני רוצה, למרות שאחוזי ה-TTR, האחוזים שאנשים הקליקו היה גבוה ויפה מאוד. שיניתי, עשיתי אופטימיזציה, קמפיין בזמן מלחמה לפני אופטימיזציה, אתם רואים אותו, שימו לב איזה יקר, הוא שילם כמעט 22 שקלים לליד. מה זה ליד? בן אדם שהופך מגולש, נותן את המייל שלו, והופך להיות לקוח פוטנציאלי ומבקש להיכנס לרשימת התפוצה שלו, כדי להכיר אותו יותר ואת המוצר שלו. עכשיו, זה מאוד מאוד יקר, אני לא יודעת איך אתם רגילים, אבל מבחינתי זה אש. ולא הסכמתי שזה ימשיך, מיד עשיתי אופטימיזציה, קמפיין בעת מלחמה לאחר 43 שעות, המחיר ירד מ-21.99 ל-9 שקלים. זה חיסכון של יותר מ-50% לכל ליד. שימו לב לתאריכים, אש, המלחמה הייתה 19 לאוגוסט, המצב היה מאוד קשה. זה הקמפיין אחרי האופטימיזציה, אחרי 43 שעות, הורדנו את העלות לקליק מ-82 אגורות ל-59, עלות שמנו פה 780 שקלים, שימו לב איזה, ברגע ששיניתי את המודעה, ברגע ששיניתי כל מיני דברים בפרמטרים, אנחנו בעצם עלינו לכמעט 3%, שזה המון, שימו לב איך זה גבה, והגענו ל-84 לידים פה, אחרי זה הגענו להרבה יותר. הדברים האלה מאוד חשובים, עלות ההמרה לליד ירדה שוב מ-29, אפשר להגיד 23 שקלים ל-9 שקלים, זה עדיין מבחינתי לא מושלם, אפשר לפעמים גם להגיע ל4, 3 ו5 שקלים, שזה וואו, אבל במצב כזה היינו נורא מרוצים, אלה התוצאות הסופיות, נרשמו 298 שביקשו, שמו פה אתם רואים גם מספרי טלפון וכולי, וביקשו להיכנס לרשימה שלו, לקבל תכנים, להכיר אותו, הנה מה שיוצי אומר, הכרתי אותך דרך וובינר שעשיתי עם רונית אטלר, היה לו כבר אתר, שהוא היה די מקודם, שיצר לו מחירות, אבל לא בכמות מספקת. הייתי סקפטי, כן, הוא היה ממש סקפטי, כי הקהילה שבניתי לא הייתה ממש ממוקדת. התחלתי לבנות משפך עם שרון מ-0, היום יש לי פניות של 298 של לקוחות פוטנציאליים, הודות לתשתית שבנינו, אצלו זה כלל דף נחיתה, מחירה, קמפיין, כל המסביב של כל הנושא הזה של סדרת המסרים. בימים האחרונים למלחמה העזנו להוציא קמפיין, והתוצאות היו מעל ומעבר למשוער. יש לציין שתוך כדי הקמפיין עשינו 2 אופטימיזציות, אשר הוזילו את העלות לקליק כדי לגייס את הלקוח הפוטנציאלי ביותר מ-60%. עכשיו, לאחר שהמשפך פועל, אני יכול לעבוד עם קהילה שזקוקה בדיוק למוצר שאותו אני מוכר. הקמפיין ממוקד ומפולח כראוי, מה שיוזיל לי עלויות ויחסוך לי כמובן זמן ועבודה. גם על הנושא הזה של איך להוזיל לכם עלויות
גם על זה אתם תקבלו מייל מפורט, ממש מראה אחד לאחד איך לעשות את זה. טוב, בואו נערוץ מהר על יורם שיפר, זה רואה חשבון, יש לו מערכת להנהלת חשבונות לעסקים. את יורם גם הוא נהנה מכל הנושא הזה של ניהול וקמפיינים וניהול הדף שלו אצלנו. פייסבוק מאפשר לו על ידי פילוח נכון להגיע ללקוחות שזקוקים ספציפית לשירות שלו, בעלות של $150, זה לא שקלים, ובעזרת דף נחיתה עם מסר שיווקי נכון, הוא קיבל בסביבות 84 לידים חמים לרשימת התפוצה שלו. במקרה הזה מדובר על 84 לידים שהם כבר עברו, זאת אומרת הם יותר מלידים, הם כבר אנשים שנרשמו לו, הם כבר קונים. זאת אומרת, העלויות מאוד מאוד נמוכות, זה מדובר על 11 סנט, לחיצה על כל מודעה, הן מאוד נוחות גם לעסקים קטנים. יש פה עוד קמפיין בין יומיים, הוא משולב עם ניהול הדף של החברה, הוא הביא לו תוצאות מצוינות, גם אותו אנחנו פרסמנו במלחמה, זה לא הקמפיין שעליו אני מדברת, אבל גם אותו, את העסק שלו, פרסמנו במלחמה, והוא הביא תוצאות נהדרות. בהתחלה היה איזושהי בעיה, הבנתי את הרעיון, שינינו, יצרנו אופטימיזציה והגענו ליופי של תוצאות. זהו. אנחנו רואים פה 309 פניות של לקוחות פוטנציאליים חדשים לעסק שלו ב-72 שעות. הדברים נעשים מהר מאוד ברגע שאנחנו בונים את זה בצורה נכונה. כאן, אני חושבת שקיבלתם את המייל הזה, זה היה נורא נחמד, אז צילמתי. הוא שלח לי, שרון תעצרי את הקמפיין בינתיים, ורשמתי לו שאני לא בבית, זה היה לילה, אז שאלתי מה קרה, אז הוא אמר לי שהם לא עומדים בלחץ. יש לו מין חברה כזאת של טלמרקטינג שהוא שכר, בגלל שהוא לא מצליח לעמוד בלחץ. הוא צריך לחזור עם טלפונים כדי לקחת את הפרטים של האנשים, יותר ככה, כדי לרשום אותם, זאת אומרת, לשירות. אז זהו, רשמתי לו, שמחה בשבילך, זה באמת בעיות טובות, וכן אנשים, זה לא משהו מיוחד, שיהיה לכם ברור, אתם לא צריכים להיתקע, אתם לא צריכים לדאוג, ברגע שעושים את זה בצורה נכונה, אין סיבה בעולם שאתם לא תצליחו. אנחנו הגענו כאן לאיזושהי הצעה באמת מאוד מיוחדת, שזה רק למשתתפי הוובינר. יש פה איזושהי חבילת שירות שמעולם לא עשיתי אותה, שהיא מאוד ייחודית. כי פשוט לקחתי גם את ניהול הדף, גם את ניהול הקמפיינינג, וגם את כל המשפך השיווקי, שזה בעצם כל התשתית שהיא מתאימה ספציפית, אני מתאימה אותה ספציפית לאותו עסק שעליו אנחנו מדברים. אני מנסה רגע לעבור. מדובר פה על 4 חודשים שאתם מקבלים, שירות מקצועי מאיתנו. מדובר פה על אם זה פתיחת ושדרוג דף אוהדים, מחקר לקוח, שוק ונישה, זה פשוט מוריד מכם את הכאב ראש הזה, מביא לכם לקוחות בצורה סיסטמטית, 3 עד 4 חודשים של ממש פרסום מאוד מאוד מסיבי, עם סינונים, עם אופטימיזציות. אנחנו יוצרים לכם דף נחיתה, אנחנו כותבים ומלמדים אתכם גם להלאה כתיבת מסר שיווקי, בונים רשימת תפוצה, והופכים אתכם ממש לאוטוריטה בתחומכם. טוב, זה כל מיני דברים, פה יש לנו, אחרי זה תקראו, תיכנסו לדף, רשום פה גם לאיזה עסקים, פה יש לכם כפתור כחול, אתם לוחצים עליו למעבר לשאלון קצר שיאפשר לי להבין במה עוסק העסק שלכם, והאם בכלל זה יעבוד. זאת אומרת, ישנם עסקים שזה לא מתאים, ולכן אני בודקת מראש אם אני יכולה לעזור באמת, או שזה לא יהיה רלוונטי לכם. יש לכם פה המון מידע, המון אנשים שחברו את זה, כל מיני עדויות למיניהם מהחיים עצמם, תכלס בשטח לראות מה, בואו נראה מה אתם מקבלים, רגע נחזור על זה, חבילת שירות יוקרתית, זה נקרא VIP לעסקים למשיכת לקוחות, זה על בסיס אוטומטי, כמו שדיברתי, שלכם יהיה את האפשרות לעסוק בעסק שלכם. אם יש לכם דף, אנחנו משדרגים אותו, ונותנים גם לגוגל לקרוא אותו בצורה נכונה, מאחר וגוגל קורא את פייסבוק. זה חשוב שבתוצאות אתם גם יגיעו אליכם אנשים, גם מגוגל. אם אין לכם, אז אנחנו מקימים דף חדש, מעצבים אותו בצורה נכונה, יוצרים מחקר לקוח, מחקר שוק ונישה, כמו שדיברנו, כדי למצוא את קהל היעד הטוב ביותר עבורנו. אנחנו יוצרים צינון אוטומטי כדי להגיע ללקוחות הרלוונטיים שספציפיים מדויקים למה שאנחנו מוכרים, יוצרים אופטימיזציות, את כל הניתוחי מודעות, ואני עושה כמובן הכל בשבילכם. כל סוגי המודעות, כולל דארק פוסטים, אני לא נכנסת לזה כרגע.
אתם מקבלים אפילו תבניות בסגנון העתק הדבק, בניית רשימת תפוצה, בניית דף נחיתה. אנחנו בונים לשונית, אני מאוד אוהבת שיש לשונית כדי להעביר או לאתר שלכם או לדף המכירה, ואתם מקבלים גם ליווי אישי ממני ומהעובדים שלי כל עוד אתם איתנו בתהליך. מה עוד אתם מקבלים? 3 חודשים של שירות, שזה ריטיינר, חודש בחודשו, לקמפיין ממומן בפייסבוק. אנחנו יוצרים לכם קמפיין, לא בממשק שלכם, אלא בממשק, אני קוראת לזה, של המקצוענים, אוקיי? זה נקרא Power Editor. הקמפיין בנוי ממספר מודעות ממומנות, אנחנו ממש יוצרים ניסויים וטעייה, אנחנו לא מבזבזים את הכסף סתם, זה מאוד חשוב להבין. כל סוגי המודעות, כולל אפלות, שוב אופטימיזציה, בוחרים את המודעות המנצחות לפי שיעורי קליקים והמרות, אתם כל הזמן עם היד על הדופק, אתם מקבלים אינפורמציה באופן שוטף, ניתוח מודעות, אחוזי המרה לדפי נחיתה, אני מפנה המון אנשים לדף הנחיתה, וניתן גם בו זמנית להפנות, אם יש לכם אתר, להעביר גולשים מפייסבוק אליכם לאתר בלחיצת כפתור, ללא עלויות, ללא כסף. עלות הקמפיין באופן כללי, זה כמובן בהתאם לכיס שלכם ולרצון של הלקוח כל חודש, זה משולם ישירות לפייסבוק, אתם לא צריכים לדאוג, אני מסבירה הכל ומלמדת, עושה בשבילכם. עלות תמונות לרכישה לפי בקשת הלקוח, אנחנו מדווחים אחת לשבועיים על תוצאות הקמפיינים, המרות, לידים, רכישות באופן סיסטמטי. כן, ויש עוד, אתם מקבלים גם 3 חודשי שירות, שזה ריטיינר, שוב, עבור ניהול דף האוהדים. יש אנשים שאין להם זמן, רוב הלקוחות שלי אין להם עצבים ואין להם זמן והם לא יודעים לעשות את זה נכון. שוב, שדרוג או הקמה, יצירת מהלכים שיווקיים שיקדמו את הדף העסקי גם בגוגל. אנחנו מעלים 3 פוסטים בשבוע, לעתים בחג, אנחנו נורא אוהבים גם לאחל חג שמח, אז לעתים גם יותר מ3 פוסטים. העברת גולשים מפייסבוק והכנסתם, כמו שהסברתי, לאתר שלכם. העברת גולשים לדפי נחיתה או מחירה כבקשת הלקוח, כי אנחנו יוצרים בהתחלה תוכנית שיווקית. בניית לשונית להעברה מיידית לאתר, כמו שהסברתי שוב, כתיבה שיווקית לאורך כל התהליך בגובה העיניים, הפצה ויראלית. אם אתם זוכרים, ויראלית זה אומר להפיץ את עצמכם ללא עלויות, וגם זה ניתן לעשות עם אותה מערכת, כי זה תוצר נלווה, זה פשוט קורה. תחרויות, מרתון, שאלות ותשובות, הוספת מערכת דירוג העסק על ידי לקוחות, דיווח אחת לחודשיים על תוצאות הדף. ההצעה המיוחדת היא באמת אך ורק לכם. החבילה בדרך כלל עולה 15,900 פלוס מע"מ. הלקוחות של הוובינר פה כרגע יצאתי במבצע מיוחד לשנה החדשה, להתחיל את השנה ברגל ימין. מדובר על 5 תשלומים שווים של 1,997 שקלים פלוס מע"מ. כל עסק שמעריך את עצמו יכול לעמוד בסכום הזה, בכוונה חילקתי, בכוונה הורדתי, שיהיה לכם את האופציה הזאת להתחיל שנה ברגל ימין, ובאמת, קדימה, להריץ את העניינים. המבצע הזה יהיה לשבוע בלבד, הוא יסתיים ב10/9 בחצות, אתם תקבלו על זה גם מייל עם הלינק אליו, וכמו תמיד חשוב לדעת, יש לי אחריות מלאה לתוצאות. והאחריות היא שאתם מקבלים, שאני מתחייבת, כי אם לא משכתם לפחות 300 קניות עד 6 חודשים, זה אפילו יהיה לפני, זה יהיה בסביבות 3-4 חודשים, אז אתם מקבלים החזר מלא, אין פה שאלות, אין פה מילים קטנות, אין פה אותיות קטנות, אין פה שום דבר מסביב. אני נותנת אחריות מלאה, מאחר ואני יודעת בוודאות, ואני מכירה את השירות הזה, ואני רואה מה הוא עושה ללקוחות שלי, פשוט השמיים הם הגבול. אני נותנת את זה במטרה להגיע למצב כזה שתוכלו להרשות לעצמכם, שתהיו רגועים, שיהיה לכם קל, שיהיה לכם ביטחון מלא לקחת את השירות הזה. וכמו שהוא עזר לי ולשאר הלקוחות שלי, אני מוכנה להוריד מכם את כל הסיכון ולתת אחריות אישית מלאה לכסף שלכם. אני עושה את זה כי אני רוצה שתהיו מרוצים, כן? שתישארו לקוחות שלי לשנים. בנוסף, אי אפשר בלי בונוסים. בונוס ראשון, כמובן, מאוד חשוב, אתם תקבלו שיחה בת 20 דקות, נועדה למטרת מיצוב העסק. אנחנו נבדוק מה קיים ועובד מבחינה שיווקית ומה לא. מה צריך לתקן ממה שכבר עשיתם ועל מה כדאי לוותר ולהפסיק להוציא כספים מיותרים. וכמובן נתפור לכם חליפה מדויקת לצרכים והרצונות כדי להזניק את העסק למעלה. חשוב להדגיש במהירות ובדיוק. בנוסף, אתם מקבלים בונוס שני בשווי 790 שקלים. אנחנו יוצרים תוכנית שיווקית אפקטיבית מדויקת לפי סוג העסק שלכם,
ומתאימים אסטרטגיות לפי הרצון שלכם והאפשרויות הכספיות. אולי זה לא מובן לכם כרגע, אבל אני מסבירה ועושה הכל עבורכם. הבונוס השלישי בשווי 487 שקלים, זה בונוס ממש כיפי ונורא מקל על כל הלקוחות שלי. זה תבניות שהן מוכנות מראש בסגנון העתק הדבק של המלל הזה, שהוא כתוב לסדרת המיילים שלכם, פשוט תורידו את זה מהראש, יש לכם תבניות מוכנות, כל מה שנותר לכם זה להוסיף כמה מילים ספציפית על העסק שלכם, ובזה זה נגמר, מאוד קל. בונוס רביעי בשווי 395 שקלים, מדריך לכתיבת כותרת מנצחת, עליה דיברנו היום, לדף נחיתה, לדף מכירה, מיילים עם דוגמאות של כותרות אמיתיות מהשטח, שמכניסות אלפי פניות מלקוחות לעסק שוב ושוב רבותיי. זכרו, הכותרת היא הדבר החשוב ביותר בדף שלכם, מכיוון שהיא דלת הכניסה להצעה. הכותרת חייבת למשוך את תשומת הלב של הלקוח בעתיד. כמו שאתם רואים, יש פה המלצה, אני רואה נוספת, הגעתי לשרון בהמלצת איתמר ואסף, שרון נמצא קמפיין מאוד יצירתי, מקצועי ומושקע בפייסבוק. מיד עם עליית הקמפיין לאוויר במהלך 7 השעות הראשונות, הגיעו 72 השעות הראשונות, הגיעו 309 לידים. שרון ערכה בדיקת איכות ללידים, שיפרה את הטעון שיפור, וכך בכל פעם שמועלה קמפיין. שרון יודעת להוזיל את עלות הקמפיינים, אכפתית בכל מה שקורה, מעורבת בכל צעד, באופן שוטף, וחשוב לי שתדעו שאני איתכם, לכן אני קוראת לכם את זה. זה אנשים שאיתי כבר מספר שנים, וכיף לנו לעבוד ביחד, אני בחרתי את הלקוחות האלה, כשם שהם בחרו אותי, אם אתם זוכרים שדיברנו על המיקוד, איזה לקוח אנחנו רוצים. זה נורא חשוב הקטע הזה, ליהנות מהעבודה ביחד ולהביא תוצאות. המודעות מאוד יצירתיות ומעוררות עניין רב, ואנחנו מאוד נהנים לעבוד איתן. אוקיי, טוב, יש פה כל מיני, המון, אחרי זה תקראו, יצרה לי כסף, דורונית אדלר, תקראו לכם, אני כרגע רוצה לעבור לשאלות שלכם. עוד רגע. אני לא רואה את ה... נעלם לי המסך, רגע. אוקיי. טוב, אז בואו נראה רגע את השאלות שלכם. רגע, אני פותחת לי את ה... עוד רגע. בסדר. טוב, אז אני פתחתי לי כרגע פה את השאלות. אמרנו שתהיה הקלטה במקרה הזה, לא לכל וובינר תהיה הקלטה. רגע, אני מעבירה, אני רוצה לקרוא את השאלות שלכם. מי שיש לו שאלה שבאמת נכתוב אותה עכשיו, למרות שמה שרשמתם אני יכולה לראות. תודה רבה, אורן, תודה רבה. האם אפשר למלא כעת את ה... כן, בהחלט, אתה צריך ללחוץ על הכפתור הכחול ולמלא את השאלון, לראות אם זה אכן מתאים לך, לעסק שלך. מה עוד אני רוצה לראות? אני רוצה להתייעץ איתך לגבי, אוקיי, זה אורן, בסדר גמור אורן, תדבר איתי בתום או תשאיר לי הודעה בפייסבוק. רגע, אני רוצה לראות עוד את השאלות שלכם. בסדר. אני מתעסק בעיצוב וניהול אירועים, כלומר זה חד פעמי, איך זה עוזר לי וובינר ואיך זה עוזר לי הרשימת דיבור. רגע, אני אשמח אם תוכלי להתייחס לנושא. אוקיי, לנושא הזה קצת לעסקים שהם באים והולכים. רגע, הוא כותב לי עוד, יש עסקים שהם פשוט עסקים שהם כמו חנויות חד פעמי או שירות חד פעמי, ולא עסקים כמו מאבנים וכאלה. מה עושים עם כל העסקים האלה? אני צריך שיחת טלפון מקליינט שיש לו עכשיו ברגע זה את הצורך שלי, את הצורך בך אתה מתכוון, ולאחר השירות שלי אין לו מה לעשות איתי. איפה אני מכניס אותו? לרשימת הדיבור, ולמה אני צריך להציק לו עם דיבור? אוקיי. לא, סליחה. אני פה קראתי שתי שאלות אחרות לגמרי. לא, אני לא טעיתי. אז אורן, אני מתעסק בעיצוב וניהול אירועים. השאלה שלך בעצם זה איך עוזר לי וובינר, איך זה עוזר לרשימת הדיבור שלי. אני אשמח אם תוכלי להתייחס לנושא. אז אוקיי, אז קודם כל, ישנם עוד משהו נפל. יש כל מיני סוגים של עסקים, נכון? כמו למשל בעלי, אני יודעת, במשוב רגע, אירועים.
אוקיי? כמו שאתה אומר, אז יש את השמלות כלה, ויש את החליפה לחתן, ויש הרבה, לא חסר. אז מה שקורה זה שגם לעסקים כאלה, שזה כביכול חד פעמי, הם מגיעים מהמלצות בדרך כלל, הם מגיעים מחשיפות בעצם, חשיפה, בפייסבוק, למשהו שאתה יכול לספק להם. אם אתה מדבר על ניהול אירועים ועיצוב, אז אתה מדבר בעצם על איזשהו state of mind שבן אדם חולם, כלה חולמת על איזשהו אירוע מהמם שהיא הולכת לעשות, ואתה מתחיל לדבר לליבה אחרי מחקר לקוח נכון, ומתחיל להגיד לה, אוקיי, בעצם לגעת בכל הנקודות שחשובות לה, שכולם ידברו על האירוע, ושבאמת היא תוכל לעמוד בזה, ושכולם יחמיאו כמה זה היה מהמם, ומי עשה לך את זה וכו'. עכשיו, השאלה שלך, אני מבינה מה אתה שואל. אתה רוצה להגיד לי, רגע, אבל זה משהו שהוא חד פעמי. אז קודם כל, לצערי, זה לא חד פעמי, עם חיוך קטן אני אומרת את זה, כן, כל החתונות. אבל בואו באמת נחזור לעניין. אורן, אני חושבת שאתה צריך להתייחס לזה כרגיל, אתה צריך ליצור לך, כמו כל עסק, תשתית שיווקית כדי להגיע לאותם אנשים. זה מאוד מאוד עוזר שברגע שאתה נכנס, קודם כל אירועים, יש המון אירועים בחיים, זה לא חייב להיות במקרה שלך רק חתונה, זה יכול להיות יום נישואים, זה יכול להיות כל מיני דברים, אני לא יודעת בדיוק על מה מדובר, זה יכול להיות ברצות, זה יכול להיות המון דברים. ברגע שאתה עושה את העבודה שלך נכונה, וברגע שאתה שומר על קשר תמידי, אפילו אחת לחודש, שולח מייל, זה לא מייל הצקה, זה מייל שמשאיר אותך בתודעה שלהם. זה מייל שמזכיר להם כל הזמן את הנשכחות, זאת אומרת, את מה שהיה להם כיף, בזכותך, בזכות מה שאתה עושה. אתה יכול להראות להם כל פעם במייל אחר, תראו איזה יופי של אירוע עשיתי כך וכך, תראו את העיצוב. ואז ברגע שיש לחבר שלהם, או לדודה, או לסבתא, או לנכדה אירוע, הם תמיד יזכרו אותך וגם יידעו אחרים שיש את אורן מלול, והוא בעצם יזכרו בך, עשה ניהול אירועים, אני חייבת להמליץ עליו. ככה דרך אגב זה גם אצלי. ישנם אנשים שנמצאים ברשימת התפוצה שלי, והם עדיין לא לקוחות לחלוטין, זאת אומרת, הם מדי פעם רכשו פה ושם דברים קטנים, אבל הם עדיין לא, הם לא לקוחות, אפשר להגיד ממש, והם כל הזמן שולחים לי אנשים, מאחר ואנחנו נמצאים כל הזמן בקשר מתמיד. זה אומנם נעשה בצורה אוטומטית, אבל מבחינתם אני נותנת להם ערך. אני מאוד מאוד טובה במה שאני עושה כרגע, וזה מתאים, והם יכולים לעזור לחבר, לדוד, כמו שאמרנו, לסבתא, לשכנה שיש לה עסק. אני כל הזמן מקבלת הפניות מאנשים שאומרים לי, תקשיבי, הוא ברשימת התפוצה שלה, קוראים לו ככה וככה, והוא שלח אותי אלייך. אני רוצה לקבל XYZ. זה ממש היה לי בהתחלה תמוה, עד שהתחלתי להבין את העוצמה של דיבור, את העוצמה של לדעת בדיוק איך, כמה שזה עובד יפה. ואתה לא צריך לשבת כל היום על המחשב, אתה לא צריך להשתגע, אתה לא צריך להיות חנוק עם נושא השיווק, יש לך את הזמן לעצמך, את הזמן לעבוד בעסק שאתה טוב בו, והמשפך הזה עובד בצורה בלתי רגילה, על אוטומט, שזה פשוט מדהים. מדי פעם כשעושים כמובן אירועים, אז אתה נורא תשמח להעלות את התמונות האלה ולספר ולהראות שאנשים כותבים לך, תודה רבה, היה מהמם, אני מודה לך. אתה סך הכל נורא תהיה מאושר להראות את זה גם בדף הפייסבוק שלך. אז זאת אומרת שזה מאוד מאוד רלוונטי גם לעסקים כמוך. מה עושים עם כל העסקים האלה? אם אני צריך טלפון, אין לו מה לעשות איתי, אז אני לא כל כך הבנתי את השאלה פה, רשמת, יש עסקים שהם פשוט עסקים שהם כמו חנויות, זה הבנתי, חד פעמי, ולא עסקים כמו מאמנים וכאלה. מה עושים עם כל העסקים האלה? אני צריך שיחת טלפון מקליינט, שיש לו עכשיו ברגע זה את הצורך, נכון? יש לו איזשהו אירוע כמו שאמרנו, ואותו קליינט בעצם זקוק כרגע להצעה ממך, לדעת מה אתה עושה, איך אתה עושה, ואתה בעצם רוצה את הטלפון שלו. אז אנחנו בונים מערך שמתאים ספציפית לעסק שלך ולצרכים שלך, ואתה אומר, אבל רגע, לאחר השירות שלי אין לו מה לעשות איתי. אז הבנת כבר שיש לו מה לעשות איתך, מי שאין לו מה לעשות והוא חושב שזה משרד, תמיד יכול להסיר את עצמו מרשימת התפוצה,
יש הרבה מאוד אנשים שיש להם הרבה אירועים במשפחה או לחברים. כן חשוב להיות בתודעה כל הזמן. יש לי אנשים שהם שנתיים נמצאים ברשימת התפוצה שלי ורק עכשיו הגיעו לזמן הזה שהם זקוקים לי, שהם הרגישו שהם מבושלים, שהם יודעים בדיוק מה הם רוצים, והיום הם לקוחות שלי, והכל בסדר. טוב, האם אני צריך אתר אינטרנט? ירון שואל. או שאני בונה משפך עם דפי נחיתה ותוכנת דיבור ואני לא צריך אתר. תראה, תתפלא או לא, עד היום יש לי אתר, אבל אני בכלל לא נגעתי בו. פשוט יש לי אתר בזכות רונית אדלר המדהימה, שאני פשוט לא מספיקה להגיע לזה. אני התחלתי בלי אתר, שתדע, ויש בכלל שכולם ישמעו, זה חשוב לדעת. אתר עולה היום הרבה מאוד כסף, אני לא אנטי, אבל אני רק אומרת שאני חושבת שלא כדאי להוציא הרבה כספים על אתרים, לפני שיש הכנסה, לפני שיש לקוחות. מה שאני בונה הוא אתר בפני עצמו, יש לו URL משלו, יש לו כתובת משלו, ולכן אני השתמשתי במשפך עצמו, עם דפי הנחיתה ותוכנת הדיבור, ופשוט לא בניתי אתר, ועבדתי במשך כמעט שנתיים בלי אתר. אף אחד לא מאמין לי, אבל זאת עובדה בשטח, ואתם יכולים לחפש עכשיו, לראות, עד היום אין לי כמעט אתר. אם רונית לא תשב לי על הראש ולא תכריח אותי, אז אין לי פשוט את הזמן הזה. אני כל היום, תודה לאל, עם לקוחות, כל היום אני בסדנאות, כל היום אני מוזמנת. בקיצור, הבנתם את הרעיון, אל תוציאו כספים מיותרים, לא ברגע שאתם לא יודעים כמה לקוחות בסיסטמטיות מגיעים אליכם. דרך אגב, ברגע שיש משפך נכון, שהוא מובנה לכם, ועושים את זה בצורה נכונה, אתם יכולים מראש לדעת איזה כמות לקוחות תהיה לכם, כמה כסף צריך להוציא, והדברים האלה הם פשוט מוכחים, אין פה, זה לא משהו מיוחד. שוב, התוצאות שראיתם פה הן לא מיוחדות, נכון, בזמן מלחמה רציתי להראות לכם ככה, לעשות לכם הרגשה טובה, שלמרות שאנחנו כרגע בהרגשה לא מי יודע מה, אנחנו עדיין קצת ככה מקרטעים. יש הרבה עסקים שאני שומעת שהם ככה קושי מתפקדים, אז כי מאוד נפגעו בזמן המלחמה, אז אני רוצה להסביר שיש אפשרות לפתור את העניין, יש אפשרות לעבוד בצורה נכונה, ורבותיי, אנחנו לפני שנה יהודית חדשה, אנחנו אוטוטו חוגגים את ראש השנה, נורא נורא חשוב לקחת את עצמכם בידיים, ללכת, לעשות מה שצריך, להפסיק לחיות על קטע של hoping, wishing, לא, ללכת על דברים תכלס. עוד פעם, אורן, הרגע עניתי על השאלה הזאת. שרון, זה יקר לעסק חדש, הכל טוב ויפה, אבל לעסק חדש שאת לא יודעת מה הולך איתו בשנה הראשונה זה מאוד יקר, אז ניתן ללכת. קודם כל, מי שלא מרגיש שזה מתאים לו, כמובן, לא מתאים לו להירשם לזה, מספק. מי שעדיין לא מבושל מספיק בראש שלו, מי שעדיין לא בטוח, זה לגיטימי. השאלה הזאת, וגם על זה אני הוצאתי לכם פוסט, זה עוד מעט יגיע אליכם לדעתי ביום שישי, על הנושא הזה של כמה אתם חייבים, אני ממש מראה לכם כמה אתם חייבים את המשפך הזה וכמה הוא חוסך לכם בכסף ובזמן. ירון, אם את עורכת קורס לאנשים שרוצים ללמוד את התהליך ולבצע את התהליך בצורה עצמאית. כן. אני עושה את זה פחות היום, הרבה פחות, כי אני מאוד מאוד עסוקה, וראיתי שמה שמביא מהר מאוד תוצאות, זה בעצם שאנחנו בונים לכם את זה בצורה מקצועית. צ'יק צ'אק יש תוצאות, וזה נורא חשוב, אנחנו עושים דברים גם ביחד, כמובן, כל מה שקשור בעסק שלכם אתם עושים, אבל את כל הבנייה, את כל המשפך, את כל הדברים הטכניים, הכל אנחנו עושים עבורכם. כמובן, ניהול הדף, כל נושא הקמפיינים למיניהם, זה הכל אנחנו. וכן, אפשר ללמוד את זה בצורה עצמית, זה נקרא ליווי אישי. בהחלט אפשר להשאיר לי הודעה, או לכתוב לי במייל, זה לא משנה מה, ותקבלו בצורה מסודרת מחיר. אני אגיד לך תכלס ירון, אני ממש מקצה 5 מקומות, מקום אחד, 5 מקומות, כי אני באמת מאוד עסוקה. ומה שתמיד נותן את התוצאות הזריזות ביותר, זה שאנחנו בונים. אבל
מאוד כיף לדעת את זה, זה בעצם גורם לכם להיות עם היד על הדופק, זה מאוד חשוב, למרות שגם בתהליך שאנחנו בונים לכם את הכל עדיין יש ליווי, אם אתם זוכרים שכתוב שם, אתם עדיין מקבלים ליווי והסברים והכל, אין כזה דבר לצאת בקטע של לא מובן ולא יודעים ומה עשינו וכו'. אתם כל הזמן איתי בקשר, אתם כל הזמן מקבלים דיווחים, רואים שחור על גבי לבן, ממש מספרים, אין כמו עובדות בשטח. תמיד אני חוזרת לאותה נקודה. אורן מלול רושם לי, עניתי על זה. נכון אורן, עניתי לך על זה מקודם. יופי, אני ממליצה לכם לעבור על להיכנס בעצם, לראות בדיוק מה אתם מקבלים. אנחנו עברנו מאוד ככה ברפרוף, יש שם המון דברים נורא חשובים שאתם, כדאי שתקראו. זהו בינתיים. אני רק רוצה שתכתבו לי אם אתם צריכים שאני אשלח לכם את ההצעה אליכם, או שאתם פתחתם אותה ואתם רואים אותה. אורן שולח לי תשלחי, אני אשלח. אין בעיה. אבי גם רוצה, אין בעיה. אז אני אשלח לכם עכשיו עוד כמה דקות. אני אבדוק רגע איך אני יכולה לעשות את זה. נדמה לי אני יכולה לעשות את זה בואו נראה רגע. אני זוכרת שהיה לי פה אפשרות. דקה. נעלם מן העיניים. טוב, אני אשלח לכם בכל מקרה. אני עכשיו אעשה העתק כזה. זה יהיה לכם בתור מכתב ממני במייל, ואתם כבר תקבלו אותה. קודם כל, אני מאוד מקווה שנהנתם. אני מאוד מקווה שעזרתי. אני הולכת לתת השנה, תודה וגם לך, אני הולכת לתת השנה ממש מתנה נורא כיפית, שאני חושבת שהיא ממש מתבקשת. תודה גם אורן. אני הולכת לתת לכם סדרה שמעולם לא עשיתי, והיא ממש לפרטי פרטים, שמלמדת כל מיני דברים שבדרך כלל המשתקים הגדולים לא רוצים כל כך שתדעו. היא יכולה מאוד לתרום לכם לעסק. אז באמת תהיו קשובים ותשימו לב למיילים שתקבלו. תודה רבה לכולם. וזהו, אני שולחת לכם עכשיו את ההצעה במייל, אז שיהיה לכם יום נעים, וזהו. כל טוב. תודה, טליה, גם לך. ביי ביי.